פרשת השבוע, פרשת ראה שנת תש"פ. נקדיש את השיעור לרפואת ברוריה בת מלכה בתור שאר חולי ישראל. השבת הזאת, השבת השלישית מתוך שיבא דנחמתא. ופרשת ראה, כידוע לכולם, היא פרשה שתמיד מבשרת את בואו של חודש אלול. בכל שנה פרשת ראה היא או שבת מברכים חודש אלול או ראש חודש אלול בעצמו. אחד הרמזים שמופיעים בדברי רבותינו סביב המילה ראה, ראה זה ראשי תיבות או ראש חודש אלול השבוע, כאשר זה שבת מברכים, או אם זה חל בשבת אז ראש חודש אלול היום. זה רמז שמסרו רבותינו בעניין הזה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. הקדוש ברוך הוא, לפני שמגיע היום, היום זה כינוי לראש השנה, כמו שכולנו מכירים פסוקים שמופיעים בספר איוב, ויהי היום ויבוא בני האלוקים להתייסב על השם ויבוא גם השטן בתוכם. כותב שם רש"י, זה ראש השנה. אותו דבר כתוב אצל האישה השונמית שהגיע אלישע להתארח, כתוב ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם. אז מופיע היום לגבי ראש השנה. אז המילה היום זה תמיד כינוי לראש השנה. אותו רמז נמצא גם בפסוק, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הכוונה בהיום, הכוונה לראש השנה. ונאמר כאן, ראה אנוכי נותן לפניכם היום. מגיע ראש חודש, מגיע חודש אלול, זה ימי ההכנה לקראת ראש השנה, לפני שמגיע היום, היינו ראש השנה, היום הגדול ביותר בשנה. אז אנחנו בעזרת השם מברכים את החודש, החודש האחרון של השנה, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא באמת יחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ושנזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של צדיקים גמורים. נתחיל לעסוק בנושא בפרשת השבוע, וממנו נגיע בעזרת השם אל חודש אלול. בפרשת ראה היא מהפרשיות העמוסות ביותר בקיום מצוות. 55 מצוות יש בפרשה הזו. 17 מצוות עשה ו-38 מצוות לא תעשה. בסך הכל 55 מצוות יש בפרשה הזו. אחד המצוות שישנם כאן בפרשה נמצאת בפרק י"ב פסוק כ' ואילך. נקרא את הפסוקים בפנים וקצת נרחיב בהם בסייעתא דשמיא. כי ירחיב השם אלוקיך את גבולך כאשר דיבר לך, ואמרת אוכלה בשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אוות נפשך תאכל בשר. כי ירחק ממך המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשום שמו שם, וזבחת מבקרך ומצונך אשר נתן השם לך כאשר ציוויתיך, ואכלת בשעריך בכל אוות נפשך. אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו. הטמא והטהור יחדיו יאכלנו. ההמשך הוא רק ייזהר לבלתי יכול אדם, זה כבר ההמשך. אלה שלושת הפסוקים שאנחנו רוצים בעזרת השם להרחיב בהם בשיעור היום. התורה כאן בפרשת השבוע בפסוקים הללו מצווה אותנו שכאשר אדם מתאווה לאכול בשר, הוא צריך לשחוט את הבהמה. עד עכשיו התורה לא דיברה על הלכות שחיטה, זה המקור, שנאמר וזבחת מבקרך. מכאן לומדים חז"ל, שאדם שרוצה לאכול בשר בהמה או עוף או חיה, צריך לשחוט אותה. כותב החינוך במצווה תנ"א, מי שירצה לאכול בשר בהמה, חיה או עוף, שישחוט אותם תחילה כראוי. ולא יהיה לו היתר אלא בזביחה, אי אפשר לאכול את זה רק בזביחה. ועל זה נאמר, וזבחת מבקרך ומצונך כאשר ציוויתיך וגומר. ואית בספרי, חז"ל הקדושים בספרי אומרים, מה מוקדשים בשחיטה, אף חולין בשחיטה. כמו שקורבנות צריכים לשחוט, מצאת בתורה לגבי הקורבנות פרשת ויקרא ואילך ושחט ושחט, אותו דבר גם חולין בשחיטה. מה זה כאשר ציוויתיך, וזבחת כאשר ציוויתיך? איפה הוא ציווה? עד עכשיו לא ציווה אותנו. אומר החינוך, מלמד שנסתווה משה רבינו
בהלכה למשה מסיני על הקנה ועל הוושת. הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו שצריך לשחוט את הקנה והוושת. אומר החינוך, על רוב אחד בעוף ועל רוב שניים בבהמה. מראה בחולין בדף כ"ח עמוד א', צריך לשחוט רוב של שתי סימנים בבהמה, ובעוף רוב של סימן אחד. אומר רש"י, מה זה כאשר ציוויתיך? למד שנתפרשה לו מצוות שחיטה על פה. והכן ציווהו בכתב, איפה כאשר ציוויתיך? איפה מצאת ציווי על שחיטה? אז כאשר ציוויתיך, הלכות של שחיטה נאמרו לו בעל פה. בגמרא במנחות, בדף כ"ט, אומרת הגמרא, תנא דבי רבי ישמעאל, שלושה דברים היו קשים לו למשה רבינו, עד שהראה לו הקדוש ברוך הוא באצבעו, ואלו הם, מנורה, ראש חודש ושרצים. אומרים חז"ל, שלושה דברים היו קשים למשה רבינו, והקדוש ברוך הוא הראה לו אותם באצבע. בכל מקום שמורה מורה באצבע, מופיע המילה זה. זה ראיה שהוא מורה באצבע. איפה זה מופיע? מנורה דכתיב וזה מעשה המנורה, ראש חודש דכתיב החודש הזה לכם ראש חודשים, ובשרצים כתיב וזה לכם הטמא. ויש אומרים, אף הלכות שחיטה הראה לו באצבע. גם הלכות שחיטה יש באצבע, שנאמר וזה אשר תעשה על המזבח. אז מצאנו שמשה רבינו התקשה בהלכות שחיטה, והקדוש ברוך הוא הראה לו באצבע. אומרים רבותינו, ולימד אותו הקדוש ברוך הוא, שחמישה דברים המפסידים את השחיטה. הוא לימד אותו שישנם חמישה דברים שמעכבים את השחיטה. מה הם? שהייה, דרסה, חלדה, הגרמה ועיקור. גמרא במסכת חולין בדף ט', אמר רב יהודה אמר שמואל, כל טבח שאינו יודע הלכות שחיטה, אסור לאכול משחיטתו. טבח הכוונה לשוחט, אם הוא לא יודע הלכות שחיטה, אסור לאכול מהשחיטה שלו. ואלו הם, שהייה, דרסה, חלדה, הגרמה ועיקור. אומרים חז"ל, וכך מביא החינוך, בדיני שחיטה נאמרו בבהמה, חיה ועוף. רק בשלושת הדברים האלה נאמרו הלכות שחיטה. שהרי חיה בכלל בהמה, שהיא כישן הכתוב בפסולי המוקדשין. דכתיב אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו. אז נשווה אותך לבהמה ביחד עם חיה. והעוף גם הוא צריך שחיטה. דכתיב דאיתקש העוף לבהמה. דכתיב זו תורת הבהמה והעוף. מצאת שהתורה שרפה אותם. אבל דגים, אומר החינוך, אינם צריכים שחיטה. דגים לא צריכים שחיטה, ומאחד למדו זאת, דכתיב, אם את כל דה הים יאסף להם, הוא מצא להם. אומר החינוך, באסיפה באלמה, בין שהם נאספים חיים או אפילו מתים, וכל כל מיני חגבים, אין לו שחיטה. לא רק שדגים לא צריכים שחיטה, אלה שיש להם מסורת לגבי חגבים, תימנים, יש להם מסורת לגבי חגבים, מישהו אמר לי, שהסימן שיש על חגב טהור, יש לו איזה אות, אם אני לא טועה, אמרו לי שיש על זה את האות חף, אם אני לא טועה, זה הסימן היכר שהוא טהור, טוב? ולכן גם הוא לא צריך שחיטה, אומר החינוך, כי גם אצלו כתוב אסיפה, כמו שכתוב בספר ישעיהו, בפרק ל"ג, אוסף החסיל, אז מצאנו גם שם אסיפה, לא צריך שחיטה. אומר החינוך, תדע לך, אלה הדברים שצריכים שחיטה, בהמה, חיה ועוף. הפעם הראשונה שמצאנו שחיטה בתורה לגבי בני אדם, וגם זה לא הכוונה כתוב במפורש, אבל מה שמצאנו שחיטה, לגבי שחיטה של הקרבת קורבנות, אדם הראשון כבר הקריב קורבן. חז"ל אומרים על הפסוק שאומר דוד המלך בתהילים, ותיטב להשם משורפר מקרין מפריס, אומרים חז"ל שהאדם הראשון הביא את הקורבן הראשון בבריאה, ביום ראשון שאחרי שהוא נברא, הוא הרי נברא ביום שישי, שבת עברה ויום ראשון הוא הביא קורבן לכפר על המעשה שהוא עשה והביא קורבן שהיה ייחודי, זה היה קורבן בעל קרן אחת ותיטב להשם משורפר מקרין מפריס שור בעל קרן אחת שהגמרא אומרת שקדמו קרנותיו לפרסותיו כי כל בעל חיים שנולד אז הפרסות יוצאים קודם ואילו כאן יצא הקרן כי הוא יצא מהאדמה אם הוא יצא מהאדמה אז הקרניים יצאו ראשונים אז זה ותיטב להשם משורפר מקרין מפריס הבא בתור אחריו, הבל, הביא מבכורות צונו, גם הוא הביא קורבן. אחרי זה נוח, אומרת התורה בפרשת נוח, שהביא קורבנות, ויבן נוח מזבח. אז קורבנות שבני אדם שחטו, יש לנו בשפע. הבאנו אדם הראשון כבר הקריב, הבל הקריב, ואילו נוח הקריב, נפלא, נוח עשה חשבון, למה הקדוש ברוך הוא ציווה להביא מן הטהורות
שבעה שבעה, למה הוא לא ציווה שתיים כמו את כל הבהמות והחיות? אמר, כנראה שהקדוש ברוך הוא רוצה להקריב קורבנות. אני מדבר על העניין של שחיטה לצורך אכילה. אז עד נוח לא אכלו בשר, אז בכלל לא היה סוגיה של שחיטה, כי נאסר עליהם לאכול בשר. מתם הפעם הראשונה שהותר להם לאכול בשר, זה בשעה שנוח יצא מהטבעה, שיצא מן הטבעה, התיר להם לאכול בשר. לפני זה לא נאסר, לא הותר להם לאכול בשר בכלל. איפה מצאתי הלכות שחיטה? אני אומר מה שמצאתי, יכול להיות שיש קודם, אבל אני לא מצאתי קודם. אצל אברהם אבינו כתוב, אל הבקר רץ אברהם, ויקח בן בקר רך וטוב, ויתן אל הנהר, וימהר לעשות אותו. אומר שם רשי, מי זה הנער? רשי כותב, זה ישמעאל, לחנכו במצוות. באיזה מצווה? אולי הכנסת אורחים, לארח אורחים. אבל אם כתוב בחז"ל, כתוב בפסוק בתורה, ויתן אל הנער, נער אצל אברהם אבינו מצאנו שניים, כשאברהם אבינו הלך לעקדה, מה כתוב? ושני נעריו אמו, מי זה היו הנערים? אז זה ישמעאל ואליעזר, אז מי אמר לך שכאן הנער הכוונה לישמעאל? רשי נקט ישמעאל, אבל אם תפסחו במדרשים, מדרש אגדה ועוד, אומרים שני, ויתן אל הנער, זה אליעזר. ומה נתן לו נחנכו במצוות? נתן לו רשות שישחוט, ומכאן ששחיטת עבדים כשרה. פירוש הדבר, ויתן אל הנער, מה הוא נתן לו? רשי אומר לחנכו במצוות, הוא לא אומר איזה מצווה. המדרש אומר, הוא לקח את אליעזר, ומה הלך לחנך אותו? הלך לחנך אותו בעניין הזה של שחיטה. אז אצל אברהם מצאנו שחיטה ברוח המלאכים. אצל יצחק אבינו, בשעה שהוא רוצה לברך את עשיו, מה הוא אומר לו? וצא השדה וצוד על יציד, כך הוא אומר לו, ולכן הוא מזהיר אותו. מה הוא מזהיר אותו שם? הוא אומר לו, סנה כלך תליך וקשתך, וצא השדה וצוד על יציד. אומר שם רשי, סנה לשון השחזה. אמר לו, תשחיד את הסכין היטב, שחס וחלילה לא תאכיל אותי נבלות וטרפות. אז אצל יצחק מצאנו שהוא ציווה את עשיו לשחוט. עשיו כבר שחט קודם, זה לא דבר חדש שפעם ראשונה שהוא שוחט, אבל מה, כאן הוא פחד שיות והוא רוצה לברך אותו, אז אולי הוא יזדרז, ובמה שהוא חס וחלילה יזלזל בענייני השחיטה. לכן הוא הזהיר אותו. מצאנו במדרש, תנחום הפרשת צו, מצאנו, שאברהם אבינו בדק את הסכין לפני שהוא הלך לשחוט את יצחק. אומר המדרש, תנחו מהפרשת צו, אילולא שנתעכב אברהם לבדוק הסכין, היה נשחט יצחק. אבל נתעכב לבדוק הסכין. כמה בדיקות צריך לעשות לסכין? אומר המדרש, 12 בדיקות צריך לעשות לסכין. ומיד שהקדוש ברוך הוא ראה שהוא בודק את הסכין, מיד נחמרו רחמיו של הקדוש ברוך הוא על יצחק, ואמר הקדוש ברוך הוא לפמליה שלו, ראו כמה זה הצדיק זריז לעשות דבריי ומאמרי. מיד אמר למלאך להצילו שנאמר ויאמר אברהם אברהם ויאמר הנני. ולמה אמר אברהם אברהם שתי פעמים? בשביל שהיה רצונו לשוחטו ולעשות רצון קונו, היה המלאך ממהר ואומר אברהם אברהם. ומניין שבדק את הסכין שנאמר ויקח את המאכלת. אומר המדרש, חשוב מניין אותיות של ויקח את המאכלת. כמה אותיות? ויקח ארבע, את שתיים זה שש, המאכלת עוד שש, 12. ותמצא 12 כי מעניין הבדיקות שעושים לסכין, הסכין עושים לזה 12 בדיקות, ומעולם חז"ל לומדים את זה מפסוק בשמואל, ושחטתם בזה, זה גימטריה 12, כך אומרים חז"ל, מכאן שצריך 12 בדיקות לסכין, ואם כתוב, ויקח את המאכלת, יש לך 12 אותיות, סימן שהוא בדק את הסכין. אז לא רק שהוא בדק את הסכין כשהוא שחט קורבנות, גם כשהוא הולך לשחוט את יצחק, הוא בדק שהסכין יהיה בצורה מהודרת. אצל יצחק אבינו הוא ביקש שעשיו יביא לו מתמים, ושהוא מבקש להביא לו מתמים, כתוב אתה סנה כלך תליך וקשתך, תשחיז את הסכין היטב. חז"ל הקדושים שואלים מה זה כתוב וצוד עלי צייד, בתורה כתוב וצוד עלי צייד, כתוב עם ה', כתוב צידה, צדי י' ד' ה', כך כתוב. ה' הזאת מיותרת, כי אם אתה אומר צדי, צייד, לא צריך את ה', ה' מיותרת. למה נכתבה? אז פעם דיברנו על זה, הבאנו בשם הזוהר הקדוש, הכוונה צייד בשם השם, לא ניכנס כרגע לזוהר. מה שאנחנו רוצים להביא זה בעל הטורים. אומר בעל הטורים, אמר לו, אתה הולך לצוד, אבל תקפיד על חמישה הלכות שיש בהלכות שחיטה, אחרת השחיטה פסולה. מה זה? שיד, רסח, הלדה, הגרמה ועיקור. אלה החמישה דברים שצריך להקפיד, לכן שם לו את ההי. בעל הטורים הביא שם משהו, גם נתן לו סימנים בעוף, ונתן לו סימנים בחיה. אמר לו בוא תראה אני אלמד אותך וכל הסימנים האלה מסתתרים תחת הספרה 5
אז הוא אמר לו שם, בוא ניתן לך חמש, היי סימני טהרה באוף, אינו דורס, אצבע יתירה, זפק, וכבנו נקלב, ואינו חולק את אצבעות רגליו. ובחיה, מפרסת פרסה, מעלת גרה, אין לה שיניים למעלה, קרניים, ובשרה הולך שתי וערב תחת העוקס. הכל דברי בעל הטורים. במדרש אגדה, הוא אומר שאמר לו, צודה לי צייד, הוא אמר לו, תביא לי אחד מהאופנים האלה, או צדיק זה ציפורים, או תביא לי דלת, הכוונה לדגים, או יוד, מעשרה בעלי חיים שמותרים באכילה. פרשת השבוע, מונה התורה, עשרה בעלי חיים שמותרים לאכילה, שור, שי כבשים ושי עיזים, אייל, צבי, יחמור, הקוד, דישון, תאו וזמר. צריך לדעת להסביר את החיות האלה, צריך לדעת שהחיות האלה מספרם עשר, ובעל הטורים אומר שהעשר בעלי חיים האלה זה כנגד עשרת הדיברות. אז צריך לדעת כל אחד מהבעלי חיים כנגד איזה דיברה זה. אז אם בשבת יש לכם זמן, תתחילו לחשב ולבדוק איזה דיברה מספיקה, מתאימה לכל אחד, ומה יש לזמר, מה יש לו אם לא תחמוד. נו, כמובן צריך לדעת למה שור זה כנגד אנוכי השם אלוקיך. כל הדברים האלה תעשו חשבון, אם אתם רוצים תצרפו את זה לעגל. לא ניכנס, כל אחד יעשה את החשבון בבית, שבת ארוכה. אתם יכולים לעבוד בסייעת הדשמה, למצוא את הקשר. גמרתם את זה, כתוב במדרש, זה גם כנגד עשרת המאמרות. אז אם גמרתם את עשרת הדיברות, אתם יודעים להתאים כל דבר, אז תתאימו את הבא בתור את עשרה מאמרות, יש לכם עבודה לכמה שבתות הקרובות. בכל אופן, מה שנוגע אלינו, אלה הדברים, אמר לו, או תביא לי ציפורים, או דגים, או עשרה בעלי חיים שמותרים, ואמר לו, היי, תקפיד, שחד וחלילה לא תעבור על חמישה דברים המעכבים את השחיטה. טוב, אז מצאנו אצל יצחק אבינו שחיטה באכילה שלו, עשיו היה השוחט. מצאנו עוד דבר, אצל יעקב אבינו לכאורה לא מצאנו שחיטה. אני אומר לכאורה, בגלל סיבה פשוטה, לא מצאנו בשום מקום שיעקב שחט. מה כן מצאנו? מצאנו שאמא שלו אמרה לו, לך תביא לי שני גדיי עיזים טובים. מה הוא הלך? הלך והביא שני גדיי עיזים. מי שחט אותם? לא כתוב מי שחט. לא כתוב. אולי רבקה שחטה? מי אמר לך שהוא שחט? אינני יודע, הסברה אומרת שהוא שחט. זה הסברה אומרת, אבל להגיד, בטוח אינני יודע. אצל יעקב לא מצאנו שחיטה. איפה כן מצאנו שחיטה? אצל בני יעקב. בשעה שבני יעקב רצו לקחת את הכותונת של יוסף ולהטביל אותה בדם, מה כתוב שם? וישחטו שעיר עיזים. אכלו את זה או שרק הטבילו את הכותונת בדם ולא אכלו, לא ניכנס כרגע בספר שנקרא מגדים חדשים, אומר שאכלו את זה, והשחיטה הזאת הייתה בשחיטה בתדווה בניסן, כך הוא ספר מגדים חדשים, לא יודע מה המקור שלו, אבל כך הוא כותב. אצל יוסף ודאי מצאנו, אומרת הגמרא בחולין על הפסוק תבוח טבח ואכן, חז"ל תבוח טבח ואכן, מכאן שפרה להם את בית השחיטה והראה להם שהוא שחט את הבעל חיים הזה, וחוץ מזה גם הראה להם את גיד הנשה, הראה להם שהוציא את גיד הנשה, זה מה שנאמר, תבוח טבח ואכן, מצאנו, אומרים חז"ל, שהראה להם בית השחיטה, והכן תול גיד הנשה. אלה הדברים שכתובים בגמרא בחולין דף צדיק א'. דעת כאן, רש"י שם אומר, שלא יאמרו בשר נחירה אני אוכל. לפי שבני יעקב שומרי מצוות היו, ואף על פי שלא ניתנה תורה, מקובלים היו מאבותיהם להקפיד על ענייני השחיטה. עד כאן דברי רש"י בחולין. נפלא. טוב, לקחנו כאן, איפה מצאנו שחיטה? כאמור בקורבנות, מצאנו אצל אדם הראשון, מצאנו אצל הבל, מצאנו אצל נוח. באכילה, הפעם הראשונה שמצאתי שחיטה, מצאתי אצל אברהם אבינו. צריך לדעת שעד שנת 1657 שנים לבריאה, לא הותר לאכול בשר בכלל. הראשון שהתירו לו לאכול בשר היה נוח. מנוח ועד אברהם אבינו, המרחק הוא לא גדול. עשרה דורות, אומרת המשנה במסכת אבות, עשרה דורות מנוח ועד אברהם. ולאחר מכן, אצל אברהם כבר מצאנו שחיטה. טוב, עד כאן ליקטנו את הדברים שיש לנו מסביב לשחיטה. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, מה התורה פתאום פעל כאן לדבר על ענייני שחיטה? בדיוק כאן התורה פתאום מתעסקת בענייני שחיטה, ספר דברים, משה רבינו נושא את דברו בימיו האחרונים, מתחיל משה רבינו לדבר על הלכות שחיטה, וזאת למה? בגלל שהגמרא אומרת שעד כניסה לארץ ישראל לא הותר לבני ישראל לאכול בשר אלא בשר שלמים בלבד. דהיינו, אדם שרצה לאכול בשר לא יכל לשחוט כבש ביום שלישי אחרי צהריים, כיוון שיש לו בר מצווה לבן שלו לשחוט כבש.
ועשית שחיטה של כבש, כל אחד היה לוקח את מנת המן שלו מהבית, מביא אותה ואוכל את זה אצלו. דבר נוסף, מה שכן, יש אפשרות לאכול סלבים. מתי שירדו הסלבים, היה אפשרות לאכול סלב. אבל בשר, אם מישהו יתחשק לו לאכול סעודה של בשר, אין אפשרות. הדרך היחידה לאכול בשר, זה רק אדם שהביא אותו כקורבן שלמים למשכן, וקורבן שלמים חלק היה מוקרב על המזבח, חלק היה ניתן לכהנים, וחלק ניתן לבעלים. לכן קוראים לזה קורבן שלמים, כי מה עושים השלמים? עושים שלום בין כולם, נותנים לכולם. אז אדם שרצה לאכול בשר, מה היה עושה? מביא אותו למשכן, היו שוחטים אותו, מקריבים את החלק לקדוש ברוך הוא, הכהנים לקחו את חלקיהם, ואחרי זה הבעלים היה מקבל, זה היה האפשרות שלו לאכול בשר. נפלא ביותר. זה היה האפשרות במדבר לאכול בשר. נפלא. אומרת התורה, כל זה היה במדבר, אבל אתם עכשיו נכנסים לארץ ישראל. כי ירחיב השם אלוקיך את גבולך כאשר דיבר לך. אתה הולך להיכנס לארץ ישראל, ואמרת אוכלה בשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר, אתה לא צריך עכשיו לנסוע מצפת לירושלים להביא קורבן, כי ישחוט אותו כדי לקבל חתיכה. אלא מה? אומרת התורה, כי ירחק ממך המקום, אתה תהיה רחוק מבית המקדש, כי אתה גר בצפת. אז מה אתה עושה? וסבכת מבקרך ומצונך. אתה יכול לקחת כבש, אתה יכול לקחת בקר, לשחוט ולאכול. אתה לא צריך יותר להביא אותו לבית המקדש בתור קורבן שלמים כדי לאכול את הבשר. זה נגמר, לא צריך יותר. טוב, נפלא. עכשיו אתם מבינים למה משה רבינו אומר את זה עכשיו. למה הוא אומר את זה עכשיו? כי עד עכשיו במדבר לא היה אפשרות לבן אדם לשחוט בקר ולאכול אותו. האפשרות היחידה היה לו בסלבים, זה מה שהיה לו, סלב. או שאם הוא תפס צבי במדבר, יכל לאכול אותו. תפס אייל, יחמור, תאו וזמר, זה הוא יכל לאכול. כי אלה לא מוקרבים על המזבח, חייל עולה על המזבח. אז אם תפס את הצבי, יכלת לשחוט אותו ולאכול. אבל בשר של צון ועשה כבשים ועשה איזים, ומה שהתורה מביאה את הבקר, זה אין לך אפשרות לאכול אותו רק דרך קורבן. הבאת הקורבן, קיבלת בחזרה, אכלת. אומר משה רבינו, זה היה עד עכשיו, אבל עכשיו, כי ירחיב השם את גבולך, אתה נכנס לארץ ישראל ואמרת אוכלה בשר, אתה לא צריך להביא אותו לירושלים. למה? כי ירחק ממך המקום. אתה גר בצפת, אתה גר באילת, אתה גר בדימונה. פעם לא היה מכוניות שאתה נוסע צפת ירושלים 3.5 שעות, אתה שם מאחורה את הקורבן בבגז, נוסע לירושלים, שוחט וחוזר תוך 7 שעות, אתה בחזרה בצפת. פעם היו חמורים, איך תיקח אותו לצפת, תחזיר אותו בחזרה? לא שייך הדבר הזה. כולנו יודעים איך היו לוקחים ביקורים. אדם היה עושה חופש כדי לעלות להביא ביקורים לירושלים. אז זה לא שייך בכלל. לכן אומרת התורה, כי ירחק ממך המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשום שמו שם, וסבכת מבקרך ומצונך, אשר נתן השם לך, אשר ציוויתיך, ואכלתי בשעריך, בכל אבת אבשך, לא צריך להביא את זה למקדש. אלה הדברים שכתובים כאן. טוב, נפלא ביותר. עכשיו אנחנו מבינים למה זה נכתב כאן ערב הכניסה לארץ ישראל, כי הולך להשתנות ההוראה. עד עכשיו צריך להביא את זה דרך המשכן, המשכן ואילך לא צריך להביא את זה. שואל הרמב"ן במקום, התורה אומרת כי ירחק ממך המקום. מה קורה אם אחד גר בירושלים, אחד גר בסביבות ירושלים, גר שם בנווה ציון או גר שם בטלסטון, סביבות ירושלים. אולי תגיד שמה שהתורה התירה לך, לאכול בשר בלי להביא אותו לבית המקדש, רק מתי? כי ירחק ממך המקום. אבל אם אתה גר בסביבות ירושלים, עוטף ירושלים, אולי אנשים שגרים בסביבות ירושלים יצטרכו להביא את הקורבן לירושלים ולאכול, להמשיך לאכול שלמים. למי יש את הפטור? רק למי שגר רחוק, גר בצפת, גר בדימונה, גר באילת, אנשים שגרים רחוק הם. אבל מי שגר בסביבות ירושלים, הדין יהיה אחר, כותב הרמב"ן. כי מיד לאחר שכבשו וחילקו, הותר להם בשר תאווה, ואין טעם כי ירחק המקום שיהיה מותר בחקת המקום בלבד. שאם כן, יהיו אסורים יושבי ירושלים במשר תאווה, אלא מה? על כל ישראל דיבר, ויומר עליהם, כאשר ירחיב השם את גבולכם, ולא תהיו כולכם יושבים מסביב למשכן כאשר אתם היום, היום במדבר כולם חונים מסביב למשכן. מה המרחק בין המשכן לבין האוהל שאתה נמצא? מרחק של כמה דקות הליכה. נו, אז מה הבעיה? תביא את זה למשכן, תשחטו לך, תאכל את הבשר של השלמים. ולכן הוא אומר, בשר החולין מותר, כי אי אפשר שתלכו כולם ממקום רחוק, אלא מקום אשר יבחר השם ותזבחו זבחים שלמים, כל מה שתאכלו. אלה הדברים שכותב הרמב"ן במקום. הערה מעניינת מאוד שמצאתי, שהמעריד מבלז, זכותו תגן עלינו, נכנס פעם לבית המדרש, וראה שהחסידים אוכלים בסעודה רביעית, סעודת מלווה מלכה, אוכלים חלבי. בדרך כלל,
כשאתה מדבר איתי על סעודה, מה הכוונה בסעודה? סעודה זה בשר ויין, זה סעודה, וראה אותם אוכלים חלבי, נו, נפלא ביותר. הוא ראה אותם, אמר, רבותיי, אל תיכנסו ללחץ, זה בסדר, חלבי זה בסדר גמור. גם במדבר אכלו חלבי בסעודה רביעית. כך הוא אמר להם. נו, מאיפה אתה יודע שאכלו חלבי? תשמעו איזה חשבון יפה של המעריד מבלז. אמר המעריד מבלז, מי שרצה לאכול בשר בשבת, רוצה לאכול בשר בשבת, איך הוא אוכל בשר? הרי אי אפשר לאכול בשר, רק אם אתה מביא קורבן. איזה קורבן אתה יכול להביא? שלמים. מתי יכולת להביא את הקורבן שלמים? יום שישי. כמה זמן שלמים נאכלים? שני ימים ולילה אחד. אז מתי יכולת לאכול אותו? יום שישי, ערב שבת, שבת. מוצאי שבת כבר היה אסור באכילה. יוסף שמה, שמה אכלו מוצאי שבת? רק חלבי. כך אמר המעריד מבלז, למה? כי במדבר אכלו רק מה שבשר שלמים, אז אין לך אפשרות אחרת, לאכול סעודה רביעית. משמע מכאן, שמי שלא לא נמצא במדבר, אלא נמצא בדור שלנו, מה צריך לאכול סעודה רביעית? בשר. ככה משמע מדבריו, סעודה רביעית בשר. כך משמע כאן. טוב, עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין הזה. המעניין הוא שהתפארת יונתן כותב, אהבת יונתן, רבי יונתן אבישית כותב, שבמדבר מי שאכל מן לא היה לו חשק לאכול בשר. כך הוא כותב, מי שאכל מן ניתן ממנו התאווה לאכילת בשר. ולכן הוא אומר, הדרך היחידה לאכול בשר זה רק כשהם יתאוו לאכול בשר. איזה תאווה היה להם לאכול? רק בשר שלמים. למה בשר שלמים? כי זה בשר של קורבנות, זה הנפש מתאווה. אבל סתם בשר, לאכול חתיכה סטייק, אף אחד לא רצה דבר כזה במדבר. למי רצה לו? היה לו מן. המעניין הוא שהארי הקדוש, כך מובא בכמה ספרים, שהארי הקדוש דן מאיפה היה לבני גד ובני ראובן כל כך הרבה צאן. מאיפה היה להם צאן? ובני גד ובני ראובן היו הרבה צאן וביקשו נחלה בעבר הירדן. מאיפה היה להם הרבה צאן? אז ראובן זה לא פלא. למה ראובן זה לא פלא? כיוון שהוא היה בחור. נפלא. אז הוא קיבל הרבה צאן בירושה. אבל למה גד? כתוב בשם הארי הקדוש ששבט גד לא אכלו בשר. אכלו רק מן. לא אכלו רק מן. למה? כי הם היו דבוקים במשה רבינו, שבט גד. לכן, והמן כזרע גד. המן היה מחובר חזק לשבט גד. למה? כי המן ניתן בזכותו של משה רבינו. כך אומרת הגמרא בתענית, הבאר בזכותה של מרים, העננים בזכותה של בזכותו של אהרון, והמן בזכותו של משה. היות והמן בא בזכותו של משה, ובני גד היו מחוברים אליו. אם היו מחוברים אליו, אז הם אכלו רק מן, הם לא נגעו בבשר, הם לא נגעו בבשר, לכן היה להם מקנה לרוב. כך מובא בשם הארי הקדוש, דבר נפלא. טוב. איך הם היו חזקים? מזה שהם אכלו מן. מהמן, קיבלו חוזק, בוודאי. לכן תרף זרוע אב קודקוד, נעמד עליהם. למה לא? אתה צריך לאכול דווקא בשר כדי להיות חזק. איך היו אנשים חזקים לפני שניותר להם בשר? המלבים שואל את זה. המלבים שואל, איפה כל הוויטמינים שיש בבשר? הרי עד לדור המבול לא אכלו. כותב המלבים, הפירות שהקדוש ברוך הוא ברא בראשית הבריאה, היה להם כל הוויטמינים וכל המינרלים שיש בכל הבשר, כל מה שנותן בשר, אני לא יודע מה נותן לך, חוץ מקולסטרול, אני לא יודע מה זה נותן. אבל אתה אוכל בשר, לא יודע מה שזה נותן, מה שזה נותן לך היה בתוך הפירות. רק אומר, אחרי המבול, שהשתבשה כל הבריאה, כך הוא אומר, השתבשה כל הבריאה, אז היו צריכים לתת להם לאכול בשר. אז לכן, רק אחרי נוח, שהפירות נחלשו, והפירות כבר לא נתנו את אותם ויטמינים, אז הותר להם לאכול בשר, כך כותב המלבים בפרשת נויח. טוב, דבר נפלא ביותר, סיכמנו פחות או יותר את הדברים, וכאן אני רוצה לשאול שאלה, לא שאני מחכה לתשובה. רצוי לאכול בשר, או לא רצו לאכול בשר? שאלה, אני שואל שאלה, תם על פני המים. אוהבי הבשר יגידו לך, ודאי שכן, דרום אמריקאים, ודאי שיגידו לך, אלה כל היום אכלו בשר בדרום אמריקה, הבשר היה תפריט, ביום שאכלו דגים, ידעת שנכנס תשעת הימים. חוץ מזה, מן דחר שמי, בשר בוקר, צהריים, ערב, כל היום בשר, בן פורת יוסף, וכל הדברים, מה? זה בסדר גמור. אז כנראה שיש אנשים שברוך השם הם צמחונים, והם מסתדרים גם בלי הברזל הזה. ברוך השם כנראה שיש מאכלים, שיש להם ברזל אחר. הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד די מחסורו אשר יחסר לו, וכנראה מסתדרים גם בלי הברזל הזה. טוב, יש אנשים שהבשר אצלהם מנת בשר יומית. כל היום בשר. יש מקומות מסוימים, אני לא יודע להגיד לכם את המקומות, אבל יש מקומות כאלה. בא בעל הטורים ואומר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר. וסמיך לי כי ירחק לומר לך שתתרחק מאכילת בשר. מאכילת בשר צריך להתרחק.
נו, לחובבי הבשר, תתחיל לעשות תשובה. הנה, כותב בעל הטורים להתרחק מאכילת בשר. בא אור החיים הקדוש ואומר, אני לא מבין מה הולך כאן. איך התורה כותבת לנו, כי תאווה נפשך לאכול בשר. תאווה נפשך לאכול בשר? שכחת מה כתוב בפרשת בעלותך על פרשת המתאהבים? מה רצו המתאהבים? והספסוף אשר בקרבו התאהבו תאווה. מה הם אמרו? מי יאכילנו בשר? היה חסר להם במדבר בשר? הם רוצים בשר? מי מרוצה בשר? המתאהבים רוצים בשר. אומר אור החיים הקדוש, אתה יודע מה כתוב שם? כולנו יודעים מה כתוב. כל אלה שרצו בשר, מה? קבר אותם הקדוש ברוך הוא. איך קוראים למקום הזה? קברות התאווה. שואל אור החיים הקדוש, כאן נאמר בפרשה כי תאווה נפשך לאכול בשר. בן אדם יש לו דבר כזה, תאווה לאכול בשר? מי יאכילנו בשר כי תאווה נפשך לאכול בשר? פסוקים אלה נאמרו במתאווים, שואל אור החיים הקדוש. התאהבו תאווה. אלא מה? התיר להם הקדוש ברוך הוא. יש כאן היתר. ודאי שזה לא טוב לאכול בשר. מה שנקרא היתר, כמו שבאש, הוא לא אומר את זה, כמו אשת יפה תואר. יש מצווה לקחת אשת יפה תואר. התירה לך התורה. מותר תאכל בשר תמותות, מי נאכל בשר נבלות. פירוש דבר, התורה התירה לך את הדבר. ודאי שלא לכתחילה, מי אוכל בשר? בא ספר סוכת דוד ואומר שוודאי שלא מדובר על בשר של קודשים. ודאי שלא מדובר על בשר של קדושה. מדובר סתם יום שלישי בשבוע. אתה שאתך שואלת מה אתה רוצה לאכול בצהריים, שלא תעיז להוציא מהפה שלך, אני רוצה לאכול סטייק. אל תגיד דבר כזה. לא סטייק ולא לשון ולא בקר ולא שום דבר. תגיד לך מה שאת רוצה תעשי, אל תגיד אני רוצה בשר. תאווה נפשך לאכול בשר? מה אתה לא זוכר מה היה במדבר עם הבשר הזה? רצו לאכול בשר? כי הרחק ממך, תתרחק מזה, אומר הבעל הטורים. מי אוכל בשר? מי נוגע בזה? אלא מה? בשר קורבנות? בשר קורבנות ודאי, למה? בגלל שהבשר הזה זה דבר בהמי, זה מבהם את האדם. אבל אם אתה אוכל בשר קורבנות, שבשר קורבנות מה זה? זה קודשים, מזה תאכל כמה שיותר, בן פורת יוסף. אתם רוצים דוגמה כמה בן אדם מסוגל לאכול? בואו ניתן לכם דוגמה. הגמרא במסכת פסחים אומרת שארבע פעמים נשמעה צווחה בעזרה. בעזרה שמעו ארבע פעמים כל צווחה. פעם ראשונה נשמעה צעקה, צאו מכאן בני אלים. שמה הם עושים? שתימו את היכל השם. מה קרה? כתוב אשר ישכבון את הנשים, הם היו מעכבים את קורבנות הכינים של נשים, מה שהגמרא מביאה בשבת. טוב, נפלא ביותר. צעקה שנייה, צא מכאן יששכר איש בר ברכאי. שמה עושה? הוא היה עושה עבודה עם כפפות. הוא היה עובד עם כפפות, טרום קורונה, הוא היה כבר עובד עם כפפות, עוד לפני שהיה אלקוג'ל, הוא היה עובד עם כפפות. מה יצא בת קול ואמרה? צא מכאן יששכר איש בר ברכאי. שמה? שבכבד את עצמו, הוא מחלל חודשי שמיים. מה קרה לו בסוף? כולנו יודעים. שמה עשה? הורידו לו את שני הידיים, כמו שהגמרא מביאה שמה. טוב. עוד צווחה עשרה, שאו שערים ראשיכם, ויכנס ישמעאל בן פחי. עוד צווחה עשרה, שאו שערים ראשיכם, ויכנס יוחנן בן גרבאי, וימלא קרסו מקודשי שמיים. עזרה נתנה לו צעקה, יוחנן, בוא כנס, תמלא את הבית שלך מקודשי שמיים. מה קרה לו? אמרו עליו הרבי יוחנן, יוחנן בן גרבאי, שהיה אוכל 300 עגלים, מה אתם מסובבים את הלשון? 300 עגלים ושותה 300 גרבי יין ואוכל 40 שאה גוזלות לקינוח. בן פורת יוסף, יום רגיל. יום רגיל. אתה נראה לי מסוגל, לא? 300 עגלים, 300 גרבי יין ו-40 שאה גוזלות. נו, רבותיי, מסוגלים? כל ימיו של יוחנן בן גרבאי לא נותר, נותר בבית המקדש. לא נותר. היה מגיע בערב, מה נשאר? מכניס. בן פורת יוסף. רבותיי, כמובן שזה לא, בן תמותה לא יכול להכניס את זה. אז מה? כותב שם הרשי במקום, כתוב גם באורך, כולם מביאים את זה. הוא היה מגדל יתומים כהנים בתוך ביתו. הוא היה מגדל יתומים. הוא היה מגדל יתומים, היה מביא להם, כל המשפחה הייתה אוכלת. תארו לעצמכם איזה כמות של כהנים היה אצלו בבית, שמסוגלים לאכול 300 עגלים ו-300 גרבי יין. אבל יש כתוב בחז"ל שאיפה שמופיע המספר 300 זה מספר של גוזמה, כך כתוב בחז"ל. טוב, אבל לא משנה, גם אם זה גוזמה, מדובר כאן בכמויות נכבדות. אכילה של בשר קורבנות לא מבהמת. כותב הארי הקדוש שכך זה גם אכילת בשר
וככה גם אכילת בשר בשבת וביום טוב. אתה יכול לאכול וזה לא מבהם אותך, כך כתוב בכתבים של דברי רבותינו. טוב, עד כאן הבאנו את דברי הספר סוכת דוד עם תוספת. בא הכלי יקר בפרשת השבוע, אומר הכלי יקר, כי ירחיב השם את גולך ואמרת אוכלה בשר? תגיד, אתה מסוגל להוציא מהפה שלך, אני רוצה לאכול בשר? ואמרת אוכלה בשר? אתה מוצר להוציא מהפה שלך אוכלה בשר? איך אתה לא מתבייש? איך אתה לא מתבייש לומר את זה? אין ארי נוהם אלא מתוך קופה של בשר, אומרת הגמרא בברכות. לכך אמר כי ירחיב השם גבולך, זה יביא אותך לידי הסרת מסווה הבושה מפניך, עד שתאמר בפה מלא, אני רוצה לאכול בשר. בקשה זו של אכילת בשר כמוה דומה לפריקת עול מלכות שמיים. שמעתם כלי יקר? אדם שאומר בבית אני רוצה בשר, לא מדבר על עוף, עוף לא נקרא בשם בשר כאן. אדם אומר אני רוצה בקר, הוא דומה לפורק עול מלכות שמיים. והסיבה בכל זה, אתה יודע למה אתה מבקש בשר? כי הרחק ממך המקום, אתה רחוק מהקדוש ברוך הוא, שנקרא מקום, שנקרא מקומו של עולם. אחד שקרוב לקדוש ברוך הוא לא אוכל בשר, אומר הכלי יקר. ולכן, רק מי שאדם שרחוק מהמקום, רחוק מבית המקדש, רחוק מירת שמיים, הוא אוכל בשר. ותאווה נפשך לומר, אוכלה בשר? איך אתה לא מתבייש? מתי כן אוכלים? אומר הכלי יקר, אתה יודע מתי אוכלים? כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו. תגיד, מתי אכלת פעם אחרונה צבי? לפי השקט פה, נשמע שאתם אוכלים את זה כל שבוע. בן פורת יוסף, הפעם בחיים שלכם לא אכלתם בשר צבי. למה? אני צריך ללכת פה ליער לצפות צבעים, ואני יודע איפה הם מסתובבים הצבעים האלה. תלך תעבוד עם חץ וקשת, תנסה לתפוס, אתה תשכב בג'ונגל באיזה מערב, תנסה לתפוס צבעים. אומר, מה קרה לך? אני אומר, אין לי פה לאכול בשר, אני קונה פה בשר של אקר, ושלום על ישראל, אני צריך ללכת לצפות צבעים? מה פתאום? אומר הכלי יקר, לימדך תורה דרך ארץ, שלא יאכל בשר כי בהזמנה הזאת, הוא בירור דבר, שיגביל אדם את עצמו לאכול מן הבהמות המצויות איתו בבית, אתה יודע כמו מה? כמו האכילה של כצבי ואייל ביערות ומדבריות. למה אתה לא הולך לתפוס צבעים? זה פרוצדורה, נכון? מתי אתה הולך לתפוס צבי? יוצאים למצווה, לצוץ צבעים, פרויקט, יוצאים פעם בשנתיים, שלוש, הולכים לתפוס צבי. כותב הכלי יקר, למה אתה לא יוצא? כי זה סכנה, זה מסוכן לתפוס צבעים. אתה יודע מה אתה שוכב בג'ונגל, מנסה לתפוס צבי? מאיפה אתה יודע שלא יבוא איזה טיגריס שירצה לאכול אותך לאורחת צהריים? אומר, עזוב, לא אוכל צבי, עדיף לאכול בורקס, מאשר לאכול צבי ושיאכל אותי מישהו אחר. לא רוצה. אומר לנו הכלי יקר, תשים לב, כמה בהמות היה ליצחק אבינו בבית? כמה בהמות היה לו? הרי הוא נתן לרבקה, מה היה כתוב לה בכתובתה? שני כבשים בכל יום, ככה מותר לה, שני עיזים בכל יום. אומר הכלי יקר, אז למה הוא אומר לעשיו צאה שדה וצוד על יצי? הולך לסכן אותו? תגיד לו, לך בבקשה לזה, תביא משם עז, ובבקשה תשחוטי, למה הוא שולח אותו? לימד אותנו יצחק אבינו דרך ארץ, שמה? שלא לאכול מדברים שנמצאים אצלך בבית. למה? כי אם הוא היה מבקש ממנו לאכול, היית אומר, הנה, מה אתה רוצה? יצחק אבינו רצה לאכול כבש, אז מה הוא עשה? הוא אמר לעשיו, הנה, תביא לי כבש. אם רצה יצחק ללמד אותנו, לא. כמו שאני אמרתי לעשיו ללכת לצוד ציד, כדי שלא יהיה אכילת בשר מצויה בעיניך, לכן הוא שלח אותו לצוד. למה הוא שלח אותו לצוד? כדי לומר לך שאכילת בשר לא תהיה טובה בעיניך. ולמה חרד את כל החרזה הזאת, תטלטלו במקום סכנה, וכי לא היה לו בבית לאכול דברים הניצודים כבר? אלא שהיה מתנהג על פי דרך היושר, על פי דרך ארץ של לימדת תורה, שלא יאכל בשר כי אם בהזמנה זו על ידי צדה, כדי שלא יהיה מורגל בו, וכך נאמר, אשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו. רצה לומר, אך בתנאי, שלא יהיה מורגל בו, ויאכלנו כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, שמסתם אינו מורגל בהם, כי חיות הנה, ומחוסרי צדה, ומחמת התורח, וממעט באכילתם, כך יאכל גם סתם בשר. וזה פירוש יקר מאוד, כותב הכלי יקר, זה פירוש יותר טוב מהפירוש של רש"י. כך הוא כותב, הנה כאן ויש לך סיבה למה אסור לאכול בשר, אך כצבי ותאייל, למה כצבי ותאייל? כמו שהם דבר נדיר ואתה לא אוכל אותם מדי פעם, רק לפרקים, אותו דבר גם הבשר הזה. בא השח על התורה ואומר, בשר?
מי אוכל בשר? אתה הולך לאכול בשר? אתה הולך לאכול בשר שהתורה אומרת, כי תאווה נפשך לאכול בשר, תאווה! תאווה, אתה הולך לאכול בשר, תגיד, אתה בסדר? בשר? אומר השח, אדם הראשון, 930 שנה חי פה, לא נגע בבשר. הבל, קין, חיו פה. קין למעלה מאלף שנה, לא אכל בשר. מה אתה רוצה מבשר? מה אתה אוכל בשר? אברהם אבינו לא אכל בשר. אברהם אבינו לא אכל בשר, אומר השח. כתוב בפסוק, ויקבר יקבל הבקר אשר עשה. נכון, הוא עשה, למי הוא עשה? למלאכים, הוא לא אכל מזה. הוא לא אכל בשר. יצחק אבינו לא אכל בשר. לא אכל בשר. מה כתוב כאן, שמה הוא אכל? עיזים. שואל, למה רבקה לא אמרה להביא כבשים? למה הוא לא אמר כבשים? אומר השח על התורה, אתה יודע למה? כי הכבשים זה שמן. זה שמן, עיזים, יש לזה פחות שומנים, לכן נתן להם. מה פתאום לאכול בשר? מחפשים לאכול המינימום. רשי לא כותב את הסיבה הזאת. מה אומר רשי? שטעם הגדי כטעם הצבי, כך כותב רשי. מה הוא אמר לו להביא? אמר לו הצוד השדה, לצי הצוד הצייד. מה זה צייד? אומרים חז"ל, צבי. ויעקב אבינו ישב בישיבת שם ועבר, בישיבה לא היה בשר. ואצל לבן לא היה בשר, והוא לא אכל בשר. מה תגיד לי? שהבנים של יעקב אכלו בשר, איפה? כתוב תבוח טבח ואכן, תבוח טבח ואכן, אומר, הנה יש לך אכלו בשר. כותב השח על התורה, פילי פלאות, ואפשר שאכלו עופות. נגד גמרא. הגמרא אומרת תבוח טבח ואכן, מה אומרת הגמרא? פרה להם את בית השחיטה והראה להם איך הוא מוציא גידה נשה. אצל עופות יהיה את גידה נשה, כך אומרת הגמרא בחולין. נו, אז מה נתן לו? כך אומר השח. לפי שבשר משמן ומעדן את הגוף, ואי אפשר לעבוד את השם מתוך עידון. ויבוא מאכילת בשר לי לשכחת הבורא יתברך, שנאמר, וישמן ישורון ויבעת. ויבוא לידי גאווה, ובמקום שגאווה מצויה, עבודה זרה מצויה. וכאן הוא נותן לנו את האפשרות לאכול בשר. כי לא הותר אכילת בשר, אלא או לחולה, או למי שיש לו חולשה, או לענג שבתות וימים טובים, או לסעודת מצווה כגון חתן וברית מילה. נו, אז לא שאסור בשר. לא שאסור בשר, מותר בשר. איזה בשר? של מצווה. בשר של מצווה מותר. נו, נפלא ביותר. עכשיו נחזור לכל הראיות של השח, ונוריד אותם אחד אחד. מה אומר השח? השח אומר, אברהם לא אכל בשר. כתוב, העיקר בין הבקר אשר עשה, הוא נתן להם, מי אמר לך שהוא אכל? ואם הוא כן אכל? כתוב שהוא עשה להם מה? עשה להם לשלוש לשונות בחרדל. מאיפה הוא ידע את הריזומה? מאיפה הוא ידע את התפריט? סימן שמה? שהוא אכל את זה. מתי הוא אכל? כשהוא ירח את המלאכים, מתי זה היה? פסח. פסח, ודאי שאתה יכול לאכול בשר. יפה. יצחק אבינו ביקש מה? גם פסח. לכן השלוש שתי גדי עיזים. השבטים התארחו אצל יוסף הצדיק, מתי זה היה? שבת זה היה, נכון? תבוח טבח ואכן, אומרת הגמרא, אין ואכן, אלא שבת, שנאמר, והכינו את אשר יביאו. אז מתי אומר מותר לאכול, מתי? או שבת, או ימים טובים, או ברית מילה, או חתן, נפלא ביותר. אז מצאת שמה? אז יש בשר, הכל מסודר באופן נפלא. טוב, עד כאן הדברים, עד כאן הדברים, מה? אמרת לך שאסור? תזמין אותי, איפה שיש סיום מסכת ויש בשר, תזמין אותי. אני רואה פה כל שבוע סיום מסכת, נותנים רק תחינה ואפונה. טוב, רבותיי, בוא נראה בסייעתא דשמיא, בוא נספר לך סיפור יפה. היה יהודי, ראש ישיבת רדין, קראו לו רבי מוישי לדינסקי. שמעת פעם על היהודי הזה? גאון עולם. אבל הוא היה בישיבה של החופץ חיים, אז איפה שיש חופץ חיים, אז הוא לא קרא. מוישי לדינסקי היה גדול מאוד. כמה סיפורים אגדיים נאמרו. ישב עם החברותה שלו בערב, אמר לחברותה שלו, שהוא גמר ללמוד, תעשה טובה, מחר, כשאתה בא ללמוד, תעבור דרך המאפייה, תביא לי בילקלה, באיזה לחמנייה, לחמנייה. הוא הסתכל עליו ואומר, לחמנייה? הוא לחמנייה? הוא אוכל פת במלח תאכל, לחמנייה? יום שלישי בשבוע לחמנייה, מה קרה? אוי ואבוי. הוא חשב שקרה לו משהו. אולי משהו השתבש במנוע. הלך מהר לחופץ חיים, הרבי אל תשאל, גמרתי ללמוד רבי מוישה לדינסקי,
הוא ביקש לחמנייה. מי יודע, אולי עבר איזה אירוע. לך תבדוק, הוא אומר לחופץ חיים. חופץ חיים לבש תחליפה, נכנס לרב מוישה לדינסקי, עכשיו צריך לסובב את השיחה, איך יגיע לבילקלה. התחיל לדבר איתו על שיעור באכילה, כמה זה לאכול, ברכה. הגיעו דיינים, אומר לו חופץ חיים, תיתן לי דוגמה, דוגמה. אז אומר, חבל, תבוא מחר, ביקשתי מהחברותה ששביא לי לחמנייה, הייתי מראה לך את הגודל. אתה ביקשת לחמנייה? אומר, כן. מחר אני גומר 101 פעמים גמרא יבמות, אז הרשיתי לעצמי לחמנייה. במפורט יוסף, אה? פה גומרים שבת, שוחטים כבשים במפורט יוסף. ברוך השם, בסייעתא דשמיא. טוב, בכל אופן, אלה הדברים שקבעו בדברי רבותינו, מה מונח כאן בסייעתא דשמיא. רבותיי, כותב השח על התורה, למי מותר לאכול? אמרנו, חולה, חלש, בר מצווה, שבת, חג, מותר לאכול. נפלא ביותר. סיום מסכת, אתה אמרת. טוב, מה שאומר הלאה, ועיין בגמרא במסכת חולין דף פ"ד. אומרת הגמרא, רבי אלעזר בן עזריה אומר, מי שיש לו מנה, אחד שיש לו רק מנה, ייקח לפסו ליטרה ירק. יש לך רק מנה, תיקח למחוות ליטרה של ירק. 10 מנה ייקח לפסו ליטרה דגים. יש לך יותר, תקנה דגים. 50 מנה ייקח לפסו ליטרה בשר. 100 מנה, אתה עשיר, ישפוט לו גדרה סיר בכל יום. אתה עשה לו כל יום סיר. מה שאמרת לך גדרה זה מחוות, אבל אם יש לך 100 מנה, תעשה סיר של בשר כל יום. שואת הגמרא, לעשיר הזה אמרת כל יום, לאלה שהם לא עשירים, מתי הם אוכלים גם ככל יום? ואינך, הראשונים שאמרת מי שיש לו מנה, 10 מנה, 50 מנה, מתי? מערב שבת לערב שבת. הם אוכלים דגים פעם בשבוע, בשר פעם בשבוע, דגים פעם בשבוע. יפה. אמר רב, צריכים אנו לעשות כדברי הזקן, מה שאמר רבי אלעזר בן עזריה צריכים לעשות. מי שיש לו מנה, יעשה מחוות עם ירק. 10 מנה, ייקח מחוות עם דגים. יש לו 50 מנה, ייקח ליטרה בשר. ככה, כך צריך לעשות. יפה מאוד. אמר רבי יוחנן, אבא, ממשפחת בריאים, הוא ממשפחת בריאים, הכל בסדר גמור, אז הוא יכול לאכול רק לתקופה. אבל אנו, יש לנו חולים אנחנו, הגוף שלנו חסר לנו ברזל. מי שיש לו פרוטה בתוך ביתו, יריצן על החנווני. יוצא שמה, אומר השח על התורה, אמר רבי יוחנן, אבא ממשפחת בריאים, דהיינו שמי שבריא לא יאכל בשר. למי מותר לאכול בשר? לחולה וחלוש. הנה לך כאן ראיה שחולה וחלוש אוכל בשר. אדם רגיל אוכל בשר? מי נוגע בבשר? עד כאן דברי השח על התורה. רבותיי, בא הספר פרי צדיק לרבי צדוק קוקה מלובלין ושואל שאלה פצצה. 3 פעמים אומרת התורה כי תאווה נפשך לאכול בשר. 3 פעמים. כי אחיו השם את בולך כאשר דיבר לך ואמרת אוכלה בשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר. בכל אבת נפשך תאכל בשר. אומרת התורה, וסברת מבקחה מצונך אשר נתן השם לך, כאשר סיוויתיך ואכלו בשעריך, בכל אבת נפשך. שוב פעם נפשך. נפש, נפש מתאווה לאכילת בשר. גוף מתאווה לאכילת בשר. נפש מתאווה לקדוש ברוך הוא, נכון? נפשי חולת אהבתך. למה נפש מתאווה? כי היה תהרוג על אפיקי מים, כן? תהרוג אליך אלוקים. צמא נפשי לאלוקים לכל חי. מי רוצה ידיד נפש אב הרחמן משור? נפש? הנפש שלך רוצה בשר? איזה מין דבר זה? איפה מצאת את זה? בא כתב סופר ושואל. לא מבין, כתוב בתורה. כי תאווה נפשך לאכול בשר ואמרת אוכלה בשר. בוודאי שאם אתה אומר אוכלה בשר, סימן שאתה מתאווה לאכול בשר. אף אחד לא אומר אני רוצה לאכול בשר כשהוא רוצה להקים מזה. אם אתה רואה שהוא רוצה לאכול, ודאי הוא אומר ככה. למה צריך להגיד את זה? כך שואל הכתב סופר. רבותיי, בא פרי צדיק ואומר תשובה נפלאה ביותר. אומר הפרי צדיק, התורה מדברת כאן, תדע לך על בן אדם שהוא רוחני. יש לו נפש, לא מדובר על תאוות גוף. מדובר על תאוות נפש, הנפש שלו מתאוות לאכול בשר. אם אתה מדבר על אדם שהוא עם הארץ, אני לא מדבר בכלל. למה הארץ אני לא מדבר? כי הגמרא בפסחים, דף ממתת אומרת, רבי אומר עם הארץ, אסור לו לאכול בשר. כך אומרת הגמרא, שנאמר, זו תורת הבהמה והעוף, כל העוסק בתורה, מותר לו לאכול בשר בהמה ועוף. ומי שאינו עוסק בתורה, אסור לו לאכול בשר בהמה ועוף. אז אני לא מדבר על זה בכלל. אם אתה אומר כי תאווה נפשך לאכול בשר, לא מדובר בעם הארץ בכלל. עם הארץ מן דחר שמי, אסור לו לאכול בשר בכלל. אלא מה מדובר?
מדובר כי תאווה נפשך לאכול בשר. מי זה נפשך? הרוחניות שלך רוצה בשר. מי הרוחניות שלו רוצה בשר? תלמיד חכם שבלי אכילת בשר לא יכול ללמוד. הוא אומר, אני רוצה ללמוד, אבל אין לי את היכולות ללמוד. למה אין לי את היכולות ללמוד? כי אני צריך כוח ללמוד תורה. ואיך אני מקבל כוח ללמוד תורה? מאכילה של בשר. כי תאווה נפשך לאכול בשר. כשהנשמה שלך רוצה ללימוד תורה, ודאי שתאכל בשר. איפה מצאת דבר כזה? אומר רבי צדוק כהן מלובלין, לך לגמרא. הגמרא אומרת במסכת בבא קמא, שרב נחמן באו לשאול אותו שם לגבי בהמת שותפים, הוא אמר, היום אני לא עונה. אומר, למה? לא אכלתי היום בשר של שור. לא אכלתי בשר של שור, אומר תוספות, הוא היה שרוי בתענית. מחר אני אוכל בשר של שור, דעתי תתיישב עליי, אני אענה לך תשובה. אומרת הגמרא בעירובין דף סמך דלת, כל כמה דלא שתין הרביעתא דחמרא, כל יום שאני לא שותה רביעית של יין, לא צילי דעתי, הדעת שלי לא צלולה. פירוש הדבר, שישנם אנשים שכדי לאכול, לפסוק הלכה כמו שצריך, כדי להביא את הדעת שלהם לידי גמירות דעת, מה הם יכולים צריכים לעשות? צריכים לאכול בשר וצריכים לשתות יין, כמו שאתה אומר, אין שמחה אלא בבשר ביין, לשמחת התוירו, כדי שהוא ילמד הוא צריך בשר ויין. אומר רש"י, מה זאת אומרת אני לא עונה? לא דקדקתי טעמו של דבר, שכיוון שלא אכל בשר, לא יכל לדקדק טעמו של דבר. דיינו, אכילה של בשר ויין אצלו, זה תוירו, בלי זה אין לו תורה. על זה מדובר כאן, כי תאווה נפשך לאכול בשר. עם הארץ מן דחר שמי מאכילת בשר. אסור לו לאכול בשר, אומרת הגמרא. רבי אומר, עם הארץ אסור באכילת בשר. למה? אומר הבן יהוידע, בשר? ידוע לכולם מה שכתוב במדרש, יעקב ועשיו היו ברחם אחד. הם חילקו ביניהם את העולם הזה והעולם הבא, כך מופיע במדרש. אמר לו יעקב לעשיו, אתה יודע, הולכים לצאת החוצה, יש עולם הזה, אחרי זה עולם הבא. מה אתה רוצה? אמר לו, מה יש שם? אומר, בחוץ יש מה שאתה רוצה, אוכל הכל. למעלה יש צדיקים יושבים, ואת רותם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. אתה רוצה שם? אומר, עזוב אותי, אם תיקח אתה את זה למעלה, תשאיר לי פה למטה. נפלא ביותר. העולם הזה שייך לעשיו. למה מותר לנו להשתמש? המינימום שאנחנו צריכים כדי לקיים את עצמנו באכילת המצווה, זה מותר לך לאכול. כותב הבן יהוידע, עם הארץ, שאין לו עסק עם תורה, אין לך מה לחפש כאן בעלות העולם הזה, זה שייך לעשיו, זה לא שייך אליך. בא קליוקו בפרשת נויח, אומר הקליוקו, אתה יודע למה התירו לנוח לאכול בשר? מעבר לכל הסיבות שחזל מונים, כיוון שנוח היה בטבע, ונוח טיפל בכל הבהמות החיות והעופות, לכן ניתן לו. בגלל שאחרי שנוח יצא מהטבע, כתוב במפרשים, לא היה שום עס, לא היה לו מה לאכול. אז מה הוא יאכל? מה יאכל? רק נצר לו בעלי חיים, אין לו משהו אחר לאכול. נפלא ביותר? חדשת דעתו. מה, מה? אפשר להגיד גם חדשת דעתו של נוח. של מה? הרי הוא יצא מהזה... אז זה מה שאומר, לא היה לו גם מה לאכול. לא היה לו מה לאכול. אז למה לא ראתה לאדם הראשון? כי אצל האדם הראשון עדיין לא נתברכו בעלי החיים. אחרי שהם יצאו מהטבע, אמר לו, צא אתה ואשתך, ואמר לכל החי לצאת, ואתם פרו רבו, כאן הוא ברך אותם. אומר המהר"ל, אחרי שהוא ברך אותם, אז עכשיו הם מתרבים, אפשר לאכול אותם. אומר המהר"ל, אז למה הוא לא ברך את החיות ביום השישי לבריאה? ששם הוא יברך אותם. אומר, הוא לא רצה לברך, כי הנחש היה שם, הוא לא רצה לברך את הנחש, שלא יתברך הנחש, לכן הוא לא ברך אותם. כך אומר המהר"ל בגור אריה. אומר שם הכלי יקר, העולם מבוסס על ארבע דרגות. מה הם? דומם, צומח, חי, מדבר. הדומם מזין את הצומח, הצומח מזין את החי, והחי מזין את מה? את המדבר. מי זה מדבר? מדבר זה לא אחד מדבר, גם סינים מדברים. סינים מדברים ואוכלים עטלפים, הכל הם אוכלים. מדבר הכוונה למדבר באורייסה, וזה הכוונה, אחד שמדבר דברי תורה, שם מדובר, זה הדיבור. אומר הספר כלי יקר, אם אתה לא לומד דברי תורה, אז מה אתה? אתה כמו בהמה, מה ההבדל בינך לבין בהמה? אין לך שום הבדל. מתי אתה מתרומם לדרגה מרוממת? כשאתה מדבר דברי תורה. רבותיי, כשבן אדם עוסק בתורה, הבהמה רוצה שיוכלו אותה. הבהמה מעוניינת שאדם שלומד תורה יאכל אותה. מאיפה אני יודע? כי המפרשים אומרים שבשעה שרבי הלך ברחוב, גמרא במסכת בבא מציעא, ועגל אחד ברח מתחת לשוחט ורץ אל החליפה של רבי. אז כולנו יודעים שהוא אמר ללך כי לכך נוצרת הוא נענש. אבל למה הוא רץ אליו? חסר האנשים שהלכו ברחוב? בטח הלכו עוד 50 איש ברחוב. למה הוא רץ אליו? אומר, אני רוצה שאתה תאכל אותי, אתה תאכל אותי. כי אם אתה תאכל אותי אני תלה בדרגה. למה? כי אתה תלמיד חכם.
ואתה הרמת את עשר אצבעותיך לפני יום מותך, ומה אמרת? לא נהניתי מהעולם הזה אפילו לא באצבע קטנה. אף על פי שהגמרא אומרת בעבודת זורה שלא חסר מעל שולחנו, לא צנון ולא חזרת, לא בימות הרמה ולא בימות הגשמים, היה על השולחן. מי אמר שהוא צריך לאכול? אתה חושב שכל מה שנמצא על השולחן אתה צריך לאכול? ודאי שלא. אלא מה? בא עגל הזה ורץ אליו ואמר לו, בבקשה, תאכל אותי. מצאתי דבר פלאי פלאות, רבותיי, לא להאמין. סעודת שלמה בשעתו, כולם אומרים, כסעודת שלמה בשעתו. אתם רוצים לדעת מה סעודת שלמה בשעתו? תקראו ספר מלכים א' פרק ה'. ויהי לחם שלמה ליום אחד, 30 קור סולת ו30 קור קמח, 10 בקר בריאים ו20 בקר ראי, ומאה צון לבד מאייל צבי ויחמור וברבורים אבוסים. במפורט יוסף. ארוחה לא רעה אצל שלמה המלך. שלמה המלך יושב על כיסא השם. כותב התרגום שני במגיל הססטר. רבותיי, לקרוא את הדברים ולהתרגש. נוני ימה ואוי פשמיה כחדה. נוני ימה דגים ועופות השמיים. בעירה, בהמות וחיות. הבו סלקין ואתו לבית מטבחיה. היו הולכים ובאים לבית המטבחיים, למקום השחיטה של שלמה המלך, למתכנסה מנהון לשירות הסעודתא דשלמה. הם באים והתחננו, בא צבי, אתה לא צריך לסעוד אותו. בא צבי, אומר, סליחה, מי זה השוחט פה? תעשה טובה, קח אותי, תשחוט אותי, אני רוצה שישים אותי על השולחן של שלמה. פירוש דבר, בעלי חיים מתחננים, תאכלו אותי. למה? כי הוא מתרומם מדרגה של בהמה לדרגת אדם. הוא מתעלה על ידי השחיטה הזאת, הוא מתעלה על ידי האכילה הזאת. הוא מתעלה על ידי האכילה הזאת, אז הוא מעוניין בזה. אומרים המפרשים, העגל הזה רץ והתחנן לרבי, אנא ממך, תאכל אותי, אני מעוין שתאכל אותי. למה? על ידי זה שאתה תאכל אותי, אני מתעלה מדרגת בהמה לדרגת אדם, דרגת מדבר. אומר הכלי יקר, מי? מי שלומד תורה ראוי לאכול. אז למה נוח הותר לו? כי נוח היחידי, שמה? שידע תורה, כך אומר רש"י בשם חז"ל. מה הוא לקח? מנבא המעט, מה הוא לקח? 2-2, מנבא המעט, הוא לקח כמה? 7-7, למה? מאיפה אתה יודע מה טהור, מה טמא? מה התשובה? אומר רש"י, מכאן, שנוח למד תורה. פירוש הדבר, שנוח למד תורה, אומר הכלי יקר. אם הוא למד תורה, אז מותר לו כבר לאכול בשר. מי שאוכל בשר, אדרבה, הוא לוקח את החי, הוא מרומם אותו לדרגת מדבר, אבל אם אתה לא לומד תורה, אז מה אתה? אתה לא מדבר, אתה אותו דבר כמו בהמה, אדם הוא בהמה תושיע השם, אתה אותו דבר. אז למה צריך לשחוט את העגל כדי שאתה הפרה הזאת תאכל? מה ההבדל בינך לבינו? מה, הוא לא רוצה לחתן נכדים? למה אתה צריך להרוג אותו כי אתה רוצה לאכול סטייק? הוא גם רוצה להיות בחתונה של הנכד שלו. בגלל שאתה רוצה להיות בחתונה של הנכד שלך, הוא צריך למות? אומר למה? אם אתה תלמיד חכם ואתה אוכל בקדושה או בטהרה, יש לו עניין לאכל בשמחה, אבל ודאי שלא אחרת. ידוע ומפורסם המשפט שביקש התז, הדין תורה שעשה התז לשוור שלו, לחותן שלו, אבך. אבך לקח לחתן את התז וכתב לו התחייבות שהוא ייתן לו לסעוד על שולחנו בכל יום בשר. בשר זה הדבר יקר המציאות, הוא חתם לו שייתן לו לאכול בשר. אבך ירד מנכסה ולא היה לו אפשרות לתת בשר. אז מה הוא עשה? במקום לקנות בשר בקר או לקנות לשון בחרדל, מה הוא עשה? קנה ריאות, ריאות, ונתן לו לאכול ריאות, ריאות זה לא... אני לא יודע אם אוכלים את זה בכלל, לא כל כך מתמצא בתבשילים. אמרו לי שיש מרק ריאות, זה מה שאמרו לי, אני לא יודע אם יש ריאות עצמם אוכלים. נתן לו לאכול ריאות. באותו רגע שהתחיל לתת לו ריאות, טבע אותו התז לדין תורה, אז זה שהוא נתן לו, התחייבת לתת בשר ואתה נותן לי ריאות. הלכו לבית הדין, ובית הדין שמע את הטענות והוציא פסק, שבשר של ריאות גם כן בשר. נפלא ביותר. באו אנשים, אמרו לתז, מה? אתה תובע את חמיך אבך, ירד מנכסיו ואתה תובע אותו? אומר, זה לא בשבילי. אתה יודע בשביל מה אני תובע אותו? בשבילו אני תובע אותו. למה? כי אם אני לא אוכל בשר, אני לא לומד מספיק טוב. כמו רב נחמן שאמר, מה אמר רב נחמן? אם אני לא מקבל את הבשר, אני לא יכול ללמוד. והוא מה? הוא הפסיק לתת לי בשר. מה הוא נתן לי? ריאות. אם יבואו בשמיים ויגידו לו, למה הפסקת לתת לו בשר? רציתי שכאן למטה יפסקו שמה?
שגם ראות נחשבים כבשר, אז אף אחד לא יתבע אותו. מה יגידו? הנה, הוא ביקש את זה, הכל בסדר גמור. אז ההלכה כמו, הכל בסדר גמור. יוצא שמה שישנם אנשים שמה, שלא מסוגלים לפסוק, לא מסוגלים ללמוד בלי לימוד תורה, עליהם נאמר הדבר הזה. אם ככה בסייעתא דשמיא, למדנו כאן יסוד נפלא. השך כותב, לא לאכול בשר. לא טוב, אתה לא טוב מאדם הראשון. אבל צריך לדעת שאדם שלומד בשביל לימוד תורה, ודאי שזה טוב, ודאי שצריך לאכול, כי זה מחזק את הגוף של האדם, וזה ודאי לא על זה נאמר. אם ככה רבותיי, בסייעתא דשמיא, בוא נלך עוד שלב אחד. כותב לנו השך, תדע לך, שאדם הראשון לא אכל בשר. אדם הראשון לא אכל בשר? איך אתה אומר דבר כזה? גמרא מפורשת במסכת סנהדרין דף נ"ט, מה אומרת הגמרא? אומר רבי יהודה בן תימא, אדם הראשון מסב בגן עדן, והיו מלאכי השרת צולים לו בשר ומצננים לו יין, הציץ בו הנחש וראה כבודו ונתקנה בו, ולכן הכתיא אותו. אז הנה לך פסוק, גמרא מפורשת, שאדם הראשון אכל בשר. מה תגידו לי התשובה? זה היה לפני חטא אדם הראשון. לפני חטא אדם הראשון מותר לו לאכול בשר. הגמרא אומרת לא ככה, הגמרא אומרת שהבשר הזה לא היה בשר של בהמה, זה היה בשר מן השמיים. מה זה בשר מן השמיים? תסתכלו שם הגמרא, סיפור עם הריות, לא ניכנס לרגע, מי שירצה יעיין בגמרא. יופי, בשר מן השמיים. ראיתי דבר יפה מאוד בשם רב שלמה קלוגר. אומר רב שלמה קלוגר, איך יכול להיות שהאדם הראשון נאסר בבשר ונוח הותר בבשר? איך יכול להיות דבר כזה? נוח הותר בבשר, אדם הראשון פחות ממנו? ככה הוא שואל. הוא אומר דבר נפלא ביותר. אדם הראשון לא היה צריך לאכול בשר. אלא מה? הוא רק חשב, הוא רוצה לאכול בשר. הוא אכל גויבה, קיבל טעם של בשר. קיבל טעם של בשר, כמו מה? מן. מן, אתה כל הטעמים שרצית, היה בו, נפלא ביותר. סיפר לי השבוע הרב אחד, שאישה התקשרה לשאול אותו שאלה. מחלת הקורונה, יש לה כל מיני תופעות. יש כאלה, אין להם טעם, אין להם ריח. יש כאלה שלהם טעם אחיד. כל מה שהם אוכלים, טעם של במבה. הכל הזמן אותו טעם. יכולים לאכול בשר, הכל אותו טעם. התקשרה אישה, כל מה שהיא אוכלת יש לה טעם של בשר. האם היא יכולה לשתות קפה? הכל יש לה טעם של בשר. היא שאלה בשיא הרצינות, שאלה שאלה. נו, אז אמרתי לו, אני לא מבין. מי שאוכל חצילים בטעם כבד, צריך לחכות 6 שעות אחרי זה. מה, לא הבנתי, מה השאלה בכלל? הוא אומר, לא, רציתי לשמוע את התשובה שלך, דעת בלבטים. רציתי לשמוע מה התשובה. טוב. מה שנוגע אלינו, כותב הרב שלמה קלוגר, האדם הראשון לא היה צריך לאכול בשר, אלא מה? הוא רק חשב, רוצה בשר, נהיה לו בשר. אומר רב שלמה קלוגר, תדע לך, המעלה שלו הייתה יותר גבוהה משל נוח. נוח מה צריך לעשות? נוח היה צריך לאכול בשר כדי להכיר בשר. האדם הראשון לא צריך את זה. מה צריך האדם הראשון? רק חשב בשר, נהיה לו בשר. אומר רב שלמה קלוגר, זה מה שכתוב כאן בפרשה. כי אחיו השם את גבולך, למה הכוונה גבולך? ברוחניות, ירחיב את גבולך ברוחניות, שאתה יהיה לך הרחבה ברוחניות, כאשר דיבר לך, אתה תדע את כל התורה כולה, תהיה בדרגה מרוממת כמו האדם הראשון, ואמרת אוכלה בשר, אתה לא צריך לאכול, אתה רק תגיד אני רוצה בשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אבת נפשך יהיה בשר, אתה תאכל עוגה, טעם בשר, אתה תאכל, מה שתרצה, אתה לא צריך לאכול בשר. אבל אומר רב שלמה קלוגר, כי ירחק ממך המקום, אם המושגים שלך יהיו רחוקים מעבודת השם, כאן כבר לא מספיק שאתה רק תגיד ויהיה. אלא מה? כאן אתה צריך לסבוח מבקרך ומצונחה. זה מה שאומר. אדם הראשון לרום מרגתו, מדרגתו ומעלתו, הוא רק אמר, אוכלה בשר? זה נהיה בשר, לא צריך יותר מזה. אבל אצל נוח לא, נוח כבר לא היה בדרגה הזאת. למה? לא היה כי הרחק ממך המקום, אולי היה בדרגה רוחנית כל כך גבוהה. אז מה קרה? שם הוא צריך מה? לסבוח את הצון, לאכול אותו, אלה הדברים. נו, שאלנו, רבותיי, אדם הראשון כתוב שאכל בשר, מלאכים צלו לו בשר, והשקו אותו יין, אז איך אתה אומר? שאדם הראשון לא אכל בשר, התשובה היא פשוטה מאוד. האדם הראשון אכל בשר והאדם הראשון לא אכל בשר. אני רוצה להסביר למה כוונתי. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת מאוד פשוטה. המקור של הדברים כתובים בספר שמן ראש ואני רוצה להוסיף עליו קצת שמן, על הדברים שהוא אומר. רבותיי, אדם יכול להתרומם לדרגה שהוא בעצמו בית מקדש. כתוב בתורה ושכנתי בתוכם, אומרים חז"ל, ושכנתי בתוכו לא נאמר אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל יש השראת שכינה.
ואם יש השראת שכינה, אז אתה מה? אתה הופך להיות בית מקדש, תקרום נפש החיים. מה אומר נפש החיים על האדם ששורה עליו שכינה? וכתוב בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך ברכתיך. אמר לי השבוע מישהו בבית חולים, אמר לי דבר יפה מאוד. שאמר למישהו רפואה שלמה, אל תגיד לו רפואה שלמה. תגיד לו הקדוש ברוך הוא ייתן לך רפואה שלמה. למה צריך להקדים את ההקדמה הזאת? השבוע, ביום שישי, אמר לי זה מישהו בבית חולים. אמר למה? הוא אמר, כתוב בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך ברכתיך. אם אתה אומר רפואה שלמה, אתה לא מזכיר אותו. תגיד הקדוש ברוך הוא, הזכרת את השם שלו עכשיו, רפואה שלמה, כי בכל המקום, מה תגיד רפואה שלמה ככה? רפואה שלמה זה דבר חמוד מאוד, אבל תזכיר את השם שלו קודם. כמה חמוד הרעיון הזה. טוב רבותיי, למדנו מכאן. אדם יכול להפוך להיות משכן, אדם יכול להפוך להיות מקדש, זה האדם. אדם הראשון התרומם לדרגה של מה? שהוא בעצמו היה בית מקדש, הוא בעצמו היה מקדש השם. איפה מצאנו דברים כאלה? אני אביא לכם ראיה מדברי מדרש, לא להאמין. חז"ל הקדושים אומרים שאמר יעקב אבינו כשהוא חזר עם השני גדיי עיזים, מה אומר ליצחק אבינו? כי יקרא השם אלוקיך לפניי, אומר המדרשה בסמכי, אם לקורבנך המציא לך הקדוש ברוך הוא למאכלך על אחת כמה וכמה. שמעתם קל וחומר. אם לקורבנך המציא, קל וחומר מה? למאכלך. ככה היה צריך להיות. מה הוא אומר? אם לקורבנך המציא, למאכלך על אחת וכמה. מאכל זה יותר מקורבן? אם לקורבנך המציא, למאכלך על אחת וכמה וכמה. איפה ההיגיון? מה התשובה? התשובה היא שישנם אנשים שהמאכל שלהם הוא יותר מהקורבן. ישנם אנשים לתת ליצחק אבינו לאכול שני גדיי עיזים טובים, זה יותר מאשר קורבן. מאיפה אני יודע שזה יותר מקורבן? כי אכילת צדיקים נעלה יותר מאשר קורבן. איפה מצאנו? רבותיי, רוצים ראיות? נפלא ביותר. חז"ל הקדושים אומרים שעל בית המקדש למעלה היו שפיצים, היו דוקרנים. דוקרנים, איך קוראים לזה? קליה עורב. כדי שהעורבים לא יעשו שם את הקן שלהם, היו עושים שפיצים. רבותיי, בשימצ... מתי זה היה? רק בבית שני היה קליה עורב. בית ראשון לא היה קליה עורב. למה צריך קליה עורב? שלא יבואו עורבים. שאל הרב טולידאנו שאלה עצומה. על בית המקדש צריכים לשים קליה עורב כדי שלא יבואו עורבים ויקננו שם. רבי יונתן בן עוזיאל אומר את הגמרא במסכת סוכה, מה היה עושה כשהיה לומד? כל עוף שהיה עובר לו על הראש, מה היה קורה? נשרף, אני לא מבין. על הראש של רבי יונתן בן עוזיאל כל עוף שהיה עובר נשרף, ועל בית המקדש צריכים לשים שלא יבואו עורבים? עורבים על בית המקדש? פילי פלאות, שמעתי פעם הרב מוצפי, אני מקווה ששמעתי נכון, הוא אמר שהוא היה בבית חולים הדסה, אז הוא ראה שעל כל חלון בבית חולים הדסה יש יונים. יונים, כך הוא אמר לי, כך הוא אמר בדרשה, יש שם יונים. הוא אמר למה? כי במקום שהשכינה נמצאת, באים יונים. כתוב, נוח שלח את היונה מלפניו. מה זה מלפניו? אומרים חז"ל שהצדיקים, היונים נמצאים אצלהם. אצל העורב לא כתוב ככה, אבל שלח את העורב, לא כתוב מלפניו. אמר הרב, דבר נפלא ביותר, אמר תדע לך, שבבתי חולים, היות ושכינה נמצאת למעלה מראשותיו של חולה, אז מה יש שם? יונים נמצאים שם. הוא אומר, איפה נמצאים עורבים? אתה יודע איפה יש מלא עורבים? בכנסת. כך הוא אמר, בכנסת יש מלא עורבים. פירוש הדבר, רבותיי, נחזור להבדיל בין הקודש ובין החול. שמו קליה עורב על בית המקדש בבית שני, כדי שלא יקננו שם עורבים. פלאי פלאות. רבי יונתן בן עוזיאל נמצא אחרי חורבן הבית. עובר עוף מעליו נשרף, יש לכן דבר כזה? מה התשובה? שמעלת הצדיק כשיש לו תורה, כי בבית שני לא היה לוחות. אם לא היה לוחות, אז מה? אז זה לא היה בקדושה של הבית הראשון. בבית הראשון לא היה עובר שם שום עוף מלמעלה. אבל בית השני שלא היה בו לא ארון ולא אורים ותומים לא היה, אז מה קרה? אז זה לא היה מושלם, חסרו בו חמישה דברים, כמו שאומרת הגמרא ביומא. אדם שהכניס את כל התורה אליו, הוא עצמו נעשה ארון, הוא עצמו נעשה לוחות. מאיפה אנחנו יודעים? הבאנו בשבוע שעבר לוחות ושברי לוחות מונחים בארון. אז אדם שמתעלה ברוחניות, הוא עצמו נהיה בית מקדש, הוא עצמו נהיה קודש. אם יש לו את הארון בתוכו בבית ראשון, לא היה קליה עורב. כשיש לך בתוכו את הלוחות, יש לך את התורה בתוכו, אתה בעצמך הולך להיות בית המקדש. מובן הדבר. אם ככה נוכל להבין, כשרבי הסתלק מן העולם, מה יצא בת קול ואמרה? ניצחו הערלים את המצוקים ונשבע ארון הקודש. ניצחו הערלים את המצוקים ונשבע. מי זה ארון הקודש? מי הוא? רבי הקדוש הוא ארון הברית.
נשבע ארון הקודש, מה נשאר? נשאר רק הגוף, הגוף זה הארון. מה הנשמה? הנשמה זה הלוחות, רבי היה לוחות. במקום שיש רבינו הקדוש, במקום שרב יהודה הנשיא, יש לוחות. אם יש לוחות, לא צריך קליה עורב, יש קדושת בית המקדוש. אם יש קדושת בית המקדוש, לא צריכים דוקרנים על הראש שלהם, כדי שלא ינחת עליהם יונה. למה? כי זאת הקדושה של תלמידי חכמים. אומרת האישה השונמית לבעלה, הננה ידעתי כי איש אלוקים קדוש עובר עלינו תמיד. שואלת הגמרא בברכות, מינה ידע? מאיפה הוא ידע? מה תגיד היום? הוא נוסע עם לימוזינה, עם חלונות סגורים. זה לא סימן שהוא קדוש, זה סימן שיש לו כמה טייקונים מאחורה. לא אומר שום דבר. מאיפה הוא ידע שהוא קדוש? לא ראתה זבוב על שולחנו. אז מה ראיה בזבוב? גרים בשונם, יש שם מלא ביצות. מלא ביצות, יש מלא זבובים. זבוב אחד לא היה על שולחנו. נו, אז מה זה אומר? מה זה מגלה לנו? ומחזל, בבית המקדש, מעשרה ניסים שנעשו בבית המקדש, אומרת הגמרא במשנה באבות, מה? לא נראה זבוב בבית המטבחיים. זה סימן שהוא קדוש, איזה קדושה של בית המקדוש, לא נראה זבוב בבית המטבחיים. מסופר בספר על רבי ללופיאן, זכותו תגן עלינו. כתוב שם שהוא בא להיות רב משגיח בישיבת כפר חסידים, בכנסת חזקיהו, אז שם היה כפר חסידים, היה מלא ביצות. ביצות, מה שהיה פעם ביצות, נפלא ביותר. ידוע לכולם שרבי ללופיאן היה שם איזה חתולה שהוא נתן לה כל היום חלב. למה נתן לה חתולה? כשחפרו שם נכנסו עכברים, יצאו החוצה, אז כדי לסלק את העכברים הביאו חתולים. הביאו חתולים, החתולים אכלו את העכברים, אז הם ברחו, אז היה שקט שם מעכברים. אז רפלה היה מביא כל יום חלב לחתולה הזאת. למה? הכרה טובה, כי היא סילקה את העכברים. לא, עכשיו צריך להביא כלב שיסלק גם את החתולה. לא? אלא מה? פירוש הדבר אומר, אתה הכרה טובה, צריכים להכיר לה טובה. רבלה הצדיק והקדוש הזה, כך כתוב בספר, היה שם בכפר חסידים, היה מלא זבובים ויתושים, הבחורים ישבו ולמדו וכל רגע נתנו מכה, ימינה, שמאל, אתר, בום, כל פעם יתוש מפה. הוא ישב ולמד רגוע, שום יתוש לא הגיע, ואז בחור אחד אומר לשני, תראה, תסתכל על הרב, שום זבוב לא מתקרב אליו, כמו אלישע הנביא, ידעתי כי איש אלוקים קדוש עובר עלינו תמיד, מינה ידע? לא ראתה זבוב, תסתכל, הוא אומר. פה כל בחור דופק מקום אחר, והוא יושב רגוע, לא קורה כלום. רבלה שמע שאחד אומר על השני, הוא התחיל גם כן כל הזמן לדפוק. הוא אמר לדפוק, למה? הוא לא רצה שיחשיבו אותו קדוש, אלא מה? ללמד אותנו כמה בן אדם מתעלה, הופך להיות לדרגה של קדושה. רבותיי, כותב הרמח"ל במסילת ישרים, הצדיקים הם המרכבה על השכינה, והייתה שכינה שורה עליהם, כמו שהייתה שורה במקדש. ומעתה המאכל שהם אוכלים הוא כקורבן שעולה על גבי האישים, כי בוודאי שיהיה נחשב לעילוי גדול אל אותם הדברים שעולים על גבי המזבח. למה? כיוון שהם נקרבים לפני השכינה, והוא עניין שאמרו חז"ל, כל המביא דורון לתלמיד חכם כאילו הקריב ביקורים. וכן אמרו חז"ל, ימלא גרונם של תלמידי חכמים יין, מה זה נחשב? לנסחים. המלאכים ראו את אדם הראשון, ומה ראו? ראו את אדם הראשון במדרגה כזאת, בדרגה מרוממת כזאת, מה הם היו בטוחים? הנה לפנינו מזבח, הנה נמצא כאן מזבח השם, אז מה נותנים לו לאכול? נותנים לו לאכול בשר ונותנים לו נסחים. למה נותנים לו בשר ויין? למה נותנים לו קצת מאכלים אחרים? כיוון שראו המלאכים את הקדושה של אדם הראשון, הקדושה של אדם הראשון כזה מרומם. אדם הראשון אומר את הגמרא בחגיגה גובה מן הארץ ועד השמיים. תקלו בגמור בו בבשרי דף נון חד. אדם הראשון אחרי החטא, אמר רבי בנער, ראיתי את העקב שלו. ומה היה העקב שלו? היה מסנבר את השמש. האור שיצא מהרגליים של אדם הראשון, העקב, החלק הכי נמוך אצל אדם הראשון. יש לנו מושג מה זה אדם הראשון? המלאכים רואים אותו לפני החטא. יש לנו מושג בגובה קומתו. הנפש החיים כותב שהגוף של האדם הראשון היה מזוכח יותר מהנשמה שלנו. יש לנו מושג מה זה נשמה? חלק אלוהי קומי מעל. יש לנו מה זה? יש לנו השגה בכלל? מה זה נשמה? מה התשובה? אדם הראשון, כותב הנפש החיים, היה בדרמה מרוממת כזאת. המלאכים ראו אותו, הנה בית המקדוש! הנה בית המקדוש! נתנו לו לאכול בשר וישקו אותו יין, כמו שאומר המסילת ישרים. כי הצדיק הוא כמו מזבח, אתה מביא לו קורבן, אתה מביא לו אוכל, אתה מביא לו קורבנות, אתה מביא לו יין, אתה מביא לו נסחים. זו המעלה הגדולה שיש לאדם שמתעלה בתורה. למדנו מכאן יסוד נפלא ביותר.
עד כמה האדם עולה ומתעלה. כשאדם מתעלה, נפש כי תתאבה לאכול בשר. מי זה הנפש שמתאבה לאכול בשר? הנפש הזאת זה החלק הרוחני של האדם, שרוצה לאכול כדי ללמוד תורה, כמו שרב נחמן אומר. אומר, אם אני לא אוכל בשר, אני לא יכול לפסוק. כמו שאמר התז, אני פונה לשוור שלי לבח, הוא הבטיח לי בשר. למה רוצה לאכול בשר? כי הנפש מתאבה לאכול בשר. נפש שמתאבה לאכול בשר, אדם כזה ודאי צריך לאכול בשר. על זה נעשה הבשר. קדוש ברוך הוא נתן לך לאכול את הבשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר. מה זאת האכילה הזאת? האכילה הזאת מרוממת את האדם לפסגות. אם אלה הדברים, נחזור בחזרה לסעודת שלמה בשעתו. שלמה בשעתו, מה הוא אוכל? לחם שלמה ליום אחד, 30 קור סולת, 30 קור קמח, 10 בקר, 20, 10 בקר בריאים ו10 בקר ראי, ומאה צאן לבד מאייל צבי ויחמור וברבורים אבוסות. מה אומר התרגום? הבעלי חיים היו מבאים את עצמם, ובבקשה תשחוט אותי. תשחוט אותי! למה? אני רוצה לעלות על המזבח. זה שבהמה רוצה לעלות על המזבח, אתה מבין למה? צריכים ראיה לזה? נביא ראיה? אליהו בהר הכרמל, שני ילדים מאמא אחת, שני ילדים מאמא אחת. הוא אמר לאל הבעל, בבקשה תיקחו אתם ראשונה, אתם הרוב. מה הוא אמר? אני לא הולך לשם, אני לא הולך, הוא אומר לאליהו. אם אתה רוצה, תן אותי. הוא אומר לו, למה אתה לא הולך? אני יהיה מוקרב לבעל ואח שלי יהיה מוקרב לשם השם, אני לא הולך. אמר לו, לך, וכשם שנתקדש שם שמיים על ידי אחיך, כך יתקדש שם שמיים על ידך. פירוש הדבר, שבהמה שיודעת שהיא הולך להתקדש שם שמיים, שהיא הולכת להיות מוקרבת לשם השם, היא רצה בססון, הולכת ברצון. כי תאווה נפשך לאכול בשר, אם אתה רוצה את הבשר בשביל לימוד תורה, העגל של רבי ירוץ אליו, ייכנס מתחת לחליפה, קח אותי, תאכל אותי, כדי שאני אתעלה לדרגת מדבר. זה מה שהתורה רוצה. אומר רבי צדו, כי תאווה נפשך, כשהנפש שלך רוצה, לא גוף. עם הארץ אסור באכילת בשר, אבל אם הנשמה שלך משתוקקת, כי היא מבינה יותר טוב תורה, היא משתוקקת כדי ללמוד יותר טוב, תאווה נפשך לאכול בשר, ודאי שתאכל את זה. אומר הספר במוישה שם במלוכים, כתוב במלוכים א' פרק י', הגיע מלכת שבא לראות את שלמה המלך. אומר המלכים, אומר ספר מלכים א' פרק י', ותרא מלכת שבא את כל חוכמת שלמה והבית אשר בנה ומאכל שולחנו ומושב עבדיו ומעמד משרתיו ומלבושיהם ומשקיו ועולתו אשר יעלה בית השם, ולא היה בה עוד רוח. פסוק. מה היא ראתה? היא ראתה את האוכל, והיא ראתה את הבגדים של המשרתים, ומה היא ראתה עוד? היא ראתה את עולתו אשר יעלה בית השם. מה זה עורתו? רש"י כותב, זה המעלה שהוא עשה מהבית שלו לבית המקדש. הבר משה מאושרוב אומר לא ככה. היא ראתה את הקורבנות של שלמה המלך. אז מה התפלה? חוץ מזה הוא שואל, מה התפלה? מהאוכל שלו, מה התפלת? על פי התרגום זה מובן, היא הפעם לא ראתה שבעלי חיים באים אליך, אומר התרגום, אומר, בבקשה תשחוט אותי, בבקשה תאכל אותי, מתחנן צבי, ברבורים אבוסים, בבקשה, קח אותי, אני רוצה ששלמה יאכל אותי. התפלה מדבר כזה, שבעלים באים חליך, הם בורחים כולם, ממתי באים אליך? נפלאה ביותר. היא התפלה מזה, אבל היא ראתה עוד דבר. אומר רבי משה מאושרוב, תודה מה התפלה? ששלמה המלך היה אותו דבר כמו להקריב קורבן גם האכילה. מה כתוב? היא ראתה את האוכל שלו ומה? ועולתו אשר יעלה בית השם. מה זה עולתו אשר יעלה בית השם? אומר הבר משה מאושרוב, היא ראתה שהאוכל שלו היה כמו הקרוב עשוי לו. עולה, מה נשאר מעולה? שום דבר. עולה כליל להשם. מאכילה של שלמה המלך, אומר הבר משה מאושרוב, לא היה לו שום הנאה. שום הנאה, כמו שרבי אמר. אני מרים את עשר אצבעותיי למעלה, לא נהניתי מהעולם הזה ברגע אחד. שלמה המלך באכילה שלו הייתה אכילה של אוי לו. מזה התפלה, לא היה בעוד רוח הממה? מלך, עם כאלה מושגים, שולט בכיפה, סיירה בהשלמותה, אוכל כזה ארוחה של בשר וצבי וברבורים אבוסים, וזה כמו עולה, ולא היה לה רוח. איך אומרים? מתי איפה מצאנו לא היה ברוח? אצל רחב. מה אמרה רחב למרגלים? הפחד ממכם שעברתם את הירדן, אין פה רוח, אף אחד אין לו טעם בכלום. איבדה את הטעם, שואל הרבה מוישה מאושרוב, מה היא לא ראתה סעודה, מלכת שבא, זהב בימיה לא נחשב לכלום, אומרים חזל. מה זה זהב בימיה לא נחשב לכלום? אתה קונה לאשתך גרם זהב, נכון, לפסח, חגים, אתה קונה לה גרם זהב, כמה עולה גרם זהב? 1,500 שקל גרם, נפלא ביותר, נכון?
אתה רוצה משהו יותר יקר, 5,000 שקל ב-58 תשלומים. נפלא ביותר. שם בדור של מלכת שבא נתת לאשתך 4 קילו זהב כדי שתקבל גיבנת. היא אומרת, מה הבאת לי? מה? בשר הבאת לי זהב סינתטי? זהב לא נחשב לכלום, גרוש לא שווה זהב, גרוש לא! את מתפעלת ממה? מהבית של שלמה? את מתפעלת מהארוחה של שלמה? אומר הבר משה, לא! התפעלה שאפשר לאכול בשר ודגים וברבורים וכל תוסלה, וזה אכילה של קורבן כמו עולה, ולא היה ברוח, איבדה את כל החשק שלה להכל. כאלה מושגים באכילה? ככה להתרומם באכילה? זה מה שהתורה אומרת. כי תאווה נפשך לאכול בשר, כשהנפש שלך על הגוף הלא מדבר. עם הארץ אסור באכילת בשר. הנפש שלך מתאווה באכילת בשר, זה דבר טוב. אם ככה, זה המעלה הגדולה שלמדנו כאן. אם ככה, רבותיי, נסכם את השיעור בסייעתא דשמיא, ונחבר אותו לצבי והייל. האמת היא שצריך לתת פעם שיעור לצבי ופעם שיעור להייל, ואם לא יש שיעור, אז אפשר לחבר את שניהם ביחד, לעשות מהם חתונה, יש לנו שיעור יפהפה על זה. אבל אין לנו את הזמן, מה לעשות? פעם אולי צריך לתת שיעורים בפרקי שירה, ולמד כל אחד עם השיר שלו. דברים נפלאים. אומרת בכל התורה כולה, רבותיי, מי בראשית ועד וזו יסברוכו, לא תמצאו את המילה צבי. אין צבי. אין צבי. בפרש השמיני כתוב, מי שיש לו מפריש פרסה, מעלה גרה, אין שמות. פרשת השבוע, כמה פעמים הופיע צבי בפרשת השבוע? כמה? על כל אחד יותר כמה אתה משלם? אה? תעשו חידון לילדים שלכם בשבת, תגידו להם. כמה, חוץ מזה שעשר בהמות אמרנו צריכים לבדוק כנגד איזה דיברה וכנגד איזה מאמר, גם תספרו כמה צבעים יש לנו. טוב, רבותיי, פעם ראשונה בתורה שמופיע צבי, אני ספרתי 4 פעמים, יכול להיות שיש יותר אפילו, 4 פעמים מופיע צבי בפרש עשרה. שבת עשרה הוא תמיד יוצא מתי? או שבת מברכים אלול, או ראש חודש אלול. תגיד במקרה, לא במקרה, ודאי שמקרה. ודאי שהכוונת הבורא יתברך, שיקראו את זה לפני ראש השונה. ראש חודש אלול תקרא על הצבי. תגיד, למה צריך לקרוא על הצבי? אומרת התורה, אתה רוצה לאכול אותו כצבי וכאייל. למה צבי ואייל? למה לא טעו וזמר? למה טעו וזמר? תמיד צבי וכאייל? מה, מה? לכן מה? מה נוגע המהירות? צריך לאכול אותו כבר שהוא מהיר. מה הקשר בעניין הזה? האם אתה רוצה לומר שזה יותר קשה להשיג אותו? אף פעם לא ניסיתי לתפוס זמר. אתה יודע איך תופסים זמר? אין לי מושג. נכון, כתוב רץ כצבי, כתוב במשנה באבות, נפתלי איילה שלוחה, הם רצים מהר. אני לא יודע כמה רץ דישון, אין לי מושג, אני לא יודע. כתוב במהר"ל, כתוב משהו מעין מה שאתה אומר, אומר המהר"ל כי הוא הכי פחות חומרי, כך הוא אומר. מי שחמר, מי ששמן לא יכול לרוץ. אומר, הוא לא שמן. הוא אומר, ראית איילים? אבל אומר, זה לא שומן. הוא אומר, הוא קל הרגליים, כך הוא אומר, הוא רץ מהר. אז אומר, הבחינה הזאת של הריצה מלמד שיש לו פחות חומר. אז מילא אפשר לקחת את הדוגמה הזאת ולומר, כמו שאתה לא רוצה לאכול בשר, למה? כי הבשר הוא חומרי, תאכל אותו כמו צבי וכמו אייל שהוא פחות חומר. רבותיי, אני רוצה לומר לכם דבר נפלא. נפש? מה זה? כי תאווה נפשך לאכול בשר. מה זה נפש? אם יש את נפשכם, שמעוני ופיגולי, מפרום בצוחר. מה זה אם יש את נפשכם? רצון, יופי. איך אומרים רצון בארמית? איך אומרים רצון בארמית? תאווה בארמית? השתוקקות בארמית? לא מדברים פה ארמית. צבי! צבי! מאיפה יודעים? ולא אביתם לעלות. מה כתוב? אומר התרגום יונוסו מנוזיאל, ולא צוויתון, צבי וחמיד, אתם לא אומרים לפני צבי וחמיד, רצון שלך, הצבי והחמדה, צבי, מה זה צבי? רצון זה צבי. אומר שלמה המלך בשיר השירים, שני שדיך כשני עופרים תאומה, צבייה הרואים בשוישנים. אומר המלבים, יש באדם שתי כוחות, תאומה צבייה, יש שתי תאומים, הם שתיים. יש אדם יש לו רצון למה? לגשמיות. יש אדם שרוצה גשמיות. מה זה רוצה? בשר, דגים, חופש. רוצה גשמיות, ברוך השם, זה הוא רוצה. יש אחד שמה הרצון שלו? קדוש ברוך הוא.
הוא חושק בקדוש ברוך הוא, זה הוא רוצה. אומר לנו שלוי מהמלך, תדע לך, שני שדייך כשני אפרים, תאומי צביעה, זה תאומים שנמצאים באדם, או שאתה חושק בתורה, או שאתה חושק בשמירת מצוות, או שאתה חושק בהנאות העולם הזה. הם תאומים אחד לשני, תאומים. אומר לנו שלוי מהמלך, אבל תיזהר, תיקח את הרועים בשוישנים, תתאווה למה שהתאווה שלך תהיה, אתה יודע למה? שהתאווה תהיה לדברים רוחניים, הרועים בשוישנים, תלך לדברים רוחניים שנקראים שושנה, לזה תלך. רבותיי, אדם שמשתוקק נקרא צבי, הצבי יש לו השתוקקות והילה יש לו השתוקקות. איפה הצבי יש לו השתוקקות? הצבי נקרא צבי כי הוא משתוקק, הוא שואף, אמרנו השתוקקות. איפה הילה? אומר לנו דוד המלך בתהילים, כי היל תהרוג על אפיקי מים, כן נפשי תהרוג אליך אלוקים. הצבי והיל זה סמל של השתוקקות, לכן קוראים את זה בראש חודש אלול, לכן קוראים את זה בשבת מבורכים חודש אלול. למה? מה זה נוגע אחד לשני? התשובה היא פשוטה מאוד. יש תאומי צביה, יש אחד שתאווה בשר, זה התאווה שלו, נפש כי תאווה בשר, ויש נפשי תהרוג אליך אלוקים. יש שתי תאוות, יש אדם שתאווה נפשך לאכול בשר, הוא רוצה את הנאות העולם הזה. יש תאווה נוספת, שאדם רוצה רוח נייס, אני רוצה את הקדוש ברוך הוא, צום הלכו נפשי, קום הלכו בסורי, אני רוצה ידיד נפש אבו רחמון, אני רוצה להיות דבוק בך הקדוש ברוך הוא. רבותיי, מגיעים הימים שהקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו למבחן, המבחן שמגיע בחודש אלול, כמה אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא. זוכנו לחיים מלך חופש בחיים וכותבנו בספר החיים, למען חלקים חיים. מה למען חו? שנאכל בורקס? מה למען חו? שנאכל בשר? למען חו זה כמה שאתה מעוניין. למען חו לדברים שאתה רוצה. מגיע החודש אלול, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות מה אתה משתוקק. צבי וחמיד, למה אתה משתוקק, למה אתה מחמד, מה אתה מעוניין יותר. איך אמר החזון איש לרב חיים ברים, זכר צדיקים לברכה. הוא שאל אותו משהו, אז הוא אמר לו, תדע לך, לקצוי צחוי שן לא היה טעם בקוגל, לא היה לו טעם בקוגל. אתם יודעים מה זה קוגל? אחינו אשכנזים, יש להם אחד, נקרא קוגל. תדעו לכם, אומר, חזון איש לא היה לו טעם בקוגל. מי שכותב סות החושן לא יכול להיות לו טעם בקיגל. לא יכול להיות, זה לא הולך ביחד, זה תרתי דה סתרי, תרתי דה סתרי, לא מסתדר ביחד. אומר תוספות במסכת כתובות, עד שאדם יתפלל שיכנסו דברי תורה לתוך מאיו, יתפלל שלא ייכנסו מעדנים לתוך מאיו. זה לא עובד ביחד, כמו שמים ויש לוחים ביחד. מגיע ימים של מבחן, אתה שני רואים, ומה אתה אומר? ששדי כשני אפרים תאומי צביה, צביה, אם אתה תאומים יש לך מה? תאווה לאוכל ותאווה לרוח נייס, וכאן בא המבחן. אומר הגאון הצדיק הנורא רבי יעקב אבו חצירה, בא לאביר יעקב. כולם מכירים את הראשי תיבות של אלול. תגיד למישהו, מה ראשי תיבות של אלול? מאיפה זה לקוח? כולם יגידו לך, אני לדודי ודודי לי. מאיפה אתה מכיר את זה? מטרום חובה, נכון? א', אני לדודי. עלית יותר, ישתרו מתנות לאביונים. כל אחד יתרומם, קיבל עוד אחד. אני רוצה לתת לכם מרגלית, רבותיי, 60 שנות חיים לא גיליתי מרגלית כמו זאת. כותב לנו רבי יעקב אבו חצירה, בספרו שערי ארוכה, הפסוק שיקרנו עכשיו, מה? אומר לנו שלוי מהמלך בשיר השירים, דומה דודי לצבי או לאופר איילים. מה הדמיון של הקדוש ברוך הוא לצבי או לאופר איילים? צריכים לקרוא מדרשים, רבותיי, ים! הקדוש ברוך הוא דומה לצבי או לאופר איילים, כצבי וכאייל תאכלנו. יש לך מושג מה זה איילה? איילה, כותב לנו הבן יהוידע, איילה זה שתי שמות של הקדוש ברוך הוא, אל ויה יש בתוכו. יש לנו מושג מה זה בכלל? על מה מדברים בכלל? צבי ראשי תיבות צדיק באמונו סויחיה. יש לנו מושג מה זה בכלל צבי? מה מונח בצבי? אז לא יודע רבותיי, ים של חומר. דבר אחד כותב לנו רבי יעקב אבו חצירה. אומר רבי יעקב אבו חצירה, דומה דודי לצבי או לאופר? ראשי תיבות אלול. לצבי או א'ו לאופר, ראשי תיבות אלול. מה הוא רוצה? אומר לנו רבי יעקב אבו חצירה, מגיע חודש אלול, מגיע ראש השונה, רבותיי, שבת מבורכים,
יום חמישי הבא בעזרת השם, נמצאים כבר ביום א', דראש חוידה, דחוידש אלול. במוצאי יום ראשון מתחילים סליחות. רבותיי, אלול, ראש השונה מגיע, ראש השונה הגדול. מה נקודת המבחן? נקודת המבחן הרויו בשוישנים. דומה דודי לצבי או ליופר הילים, האם אתה רוצה להידמות לקדוש ברוך הוא, אתה דומה לצבי, יש לך רצון לקדוש ברוך הוא, יש לך ערגה לקדוש ברוך הוא, יש לך תשוקה לקדוש ברוך הוא, או יש לך כי נפש, כי תאווה לאכול בשר. במה אתה מתאהב, למה אתה משתוקק? זה תאומי צביה, זה תאומים שכל הזמן רבים, זה יעקב ואיסוב, זה רוצה בשר, רוצה אוי לו מה זה, יעקב אבינו רוצה אוי לו מה בתאומי צביה, שני שדיך כשני עופרים, זה דומה, זה שווה אחד לשני. נמצאים שניים באותו בית כנסת, שניים מניחים תפילין, אחד מניח תפילין כמצוות אנושי מלומודו, אחד מניח תפילין כי הוא משתוקק, רק מגיע חמש בבוקר, אומר, או, בעזרת השם, עוד 40 דקות, אני כבר מניח תפילין, או, בסייעתא דשמיא. אחד קם בחמש, אומר, מה אני אקום עכשיו, בשביל מה התעוררתי בכלל, מה ככה? מה דחובי, מה נשען השמונה, מה ככה? משיגנר, אתה יכול להניח תפילין בעוד 40 דקות, למה אתה מחכה? צבי וחמיד, איפה החמדה שלך? איפה התשוקה שלך? על מה אתה חי מסביב לסיר של תאווה נפשך לאכול בשר? על מה אתה מסתובב? מה הציר שלך? או תאווה נפשך בלימוד תורה. זה נקודת המבחן. מגיע היום הזה שהקדוש ברוך הוא יעמיד אותנו למשפט. מעבר לעבירות, מעבר למצוות, הכל יבוא לדין. שום דבר לא ימלט ממנו במשפט. אבל דבר אחד הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה לבדוק כמה אתה מתאווה לי, כמה אתה רוצה אותי, כמה אתה משתוקק אליי. מבטיח לנו דוד המלך נעים זמירות ישראל. כי בי חשק. אם אתה חושק בי, אתה חושק באמת בקדוש ברוך הוא. מבטיח לך הקדוש ברוך הוא, הפלטיו והסגביו, כי ידע שמי. אם אתה באמת חושק בי, כי בי חשק, אתה צבי, אתה חושק בי, אני מבטיח לך, הפלטיו וסגביו. יקרא עיני ועיני. הוא רק יקרא לי, אני עונה לו. אמו ינוחי בצורו, אני אהיה איתו בכל עת ובכל שעה. החלצהו. אני אחלץ אותו מכל צרה, ואחבדיו. אוי רך יום עם אסבאיו והריו בשועוסי. אוי רך יום עם אסבאיו, אתה רוצה הריחוס יום עם בשונים? והקשים הקדוש ברוך הוא בספר חיים, זוכנו לחיים, זוכנו לחיים, כי בי חשק, תראה לי באמת שאתה חושק אותי. מגיע חודש שלם, ראה, ראה, מגיע חודש שלו, אני הכי נותן לפניכם היום, לפני שמגיע היום. ביום הזה אני יושב ואני בודק, האם באמת אתה רוצה אותי או לא רוצה אותי. איך אתה מקיים מצוות? שני אופרים, האם אתה מקיים את זה כי אתה תאווה נפשך לאכול בשר, או צום או נפשי לאלוהיקים, לכל חי, מתי יבוא ויראה? כן נפשי תאר או יגלך אלוהיקים. בוא נראה מה נקודת המבחן. בוא נחזק בעצמנו את התשוקה הגדולה, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם יקיים גל לכבוד מלכות סכום אירו, ונזכה כולנו בעזרת השם לראות בבניין בית הבחירה, נזכה כולנו שהקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את המגפה הנוראה, כל כך הרבה אנשים גדולים הסתלקו מהעולם הזה השבוע, האדמור מסעדי גורה, היום האדמור משומרי אמונים, גדולים וצדיקים נפטרים, אנשים גדולים חולים רחמנא ליצלן, במחלה כזו או אחרת, רבותיי, הקדוש ברוך הוא מנער אותנו, מנער אותנו את אמות הסיפים, אי אפשר לשבת שעננים, מגיע חודש אלול, מגיע ימי הרחמים והסליחויס, בואו ננצל את השבוע הזה לעלייה בתורה, לעלייה ביראת שמיים, נראה לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו חשקים בו, יהיה דומה דודי לצבי או לאופר היולים, אומר הקדוש ברוך הוא, אם כך תעשה, כי בי חשף, הפלטהו, הסגביו, כי יודע שמי, יקרא עיני ועיניו, הוא רק יקרא ואני אענה. יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטוב ולברוכו, שיהיה חודש על עלייה בתורה, עלייה ביראת שמיים, ונזכה כולנו להיכתב ולהיחתם בספרון של צדיקים גמורים, לשנה הטובה של עלייה בתורה, ביראת שמיים, וביאת גואל צדק במהרה בימינו אמן.